שלום לכולם. סרט ימי תשובה, ברוך השם זכינו. הסרט ימי תשובה, ברוך השם זכינו לעבור את ראש השנה. איזה שמחה גדולה. רק הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. כל אחד ואחד מעם ישראל, איך השם אוהב אותו. עוברים לפניו כבני מירון. פעם סיפרתי פה, אני אספר עוד הפעם. להראות כמה השם אוהב כל אחד ואחד מאיתנו. הרמב״ם אומר, אדם עשה עבירה אחת, דן את כל העולם מכף חובה. עשה מצווה אחת, דן את כל העולם לכף זכות. איך השם אוהב אותנו? יהודי אחד. אחד המברכים שלא עשה ניגוי. למה גוי, על מי מכוונים? על נשיא טראמפ מכוונים. למה? תראה מה זה, הוא אומר משהו, כל העולם שומע, כל העולם מקשיב, כל התקשורת, כולם זה. כולם זה. אנחנו יותר טובים ממנו, למה? כי שהוא אומר את הדברים שלו, או שהוא עושה את הדברים, הוא באמת לא עושה כלום. מי עושה את זה? בורא עולם. הוא רק עם איזה כמו בובה, עם חוטים. אבל יהודי, שהוא עושה פה מעשה אחד, כל העולם הוא מזיז. גם את העולם למעלה, גם את העולם למטה, הכל הוא מזיז. והרמב״ם אומר שבעשרת ימי תשובה, יש לדין אחד, יש לו דין של ציבור. זאת אומרת, אתה אומר תהילים, זה כאילו 100 איש אומרים תהילים. דין יחיד, יש לו דין של ציבור. לכן צריכים לנצל כל רגע, כמה השם אוהב אותנו, תראו איזה יופי. היה פעם איזה יהודי אחד, קראו לו משה כהן, מכירים אותו? משה כהן. הוא היה עובד בבנק פועלים בהרצליה. במה הוא היה עובד? היה מנקה. כל עבודה מכבדת את בעליה. טוב. יום אחד מגיע, אתם יודעים, הוא היה מגיע מוקדם לפני כולם, מנקה את הבנק, בהפסקה שכולם יוצאים, הוא היה הולך, עושה סמרטוט יבש, מביא חומרי ניקוי מהמקולת. יום אחד מגיע לבנק, שר התחבורה. מגיע לבנק. וואי, המנהל יוצא, שם עניבה, מבסוט. מגיע שר התחבורה, מביאים שומרי ראש, הוא מהימין, מביאים שומרי ראש, מביאים זה. ואז הוא יוצא, שלום אדוני השר, מה אתה עושה פה? בא לבקר אותנו בבנק. הוא אומר לו, תגיד לי, איפה משה כהן? אומר לו, מה, איזה משה כהן, מה? אומר לו, יש אחד, עובד אצלך משה כהן. אומר לו, כן, איזה אחד המנקים אצלי, משה כהן. אומר לו, כן, איפה הוא? אומר לו, הלך רגע, עכשיו הפסקו, הלך לקנות כלי ניקוי מהמקולת. אמר לו, אתה יודע מה? תגיד לו, אני לא יכול להתעכב פה, תגיד לו שאני ואשתי עשינו על האש, חיכינו לו ולאשתו, למה הוא לא הגיע? שלא יעשה פעם הבא בעיות, יאללה, להתראות. טוב, הוא הלך, משה כהן חוזר. בא אליו המנהל, אומר לו, תגיד לי, מה קרה לך? שר התחבורה הגיע לפה, למה לא באת אתמול בערב עם אשתו, עם אשתך שם? אמר לו, מה אני אעשה? אשתי אמרה, לא טוב לאכול בשר בלילה, זה לא בריא. אשתו לא בוכרית. אמר לו, תגיד לי, בן אדם לחברו, תתקשר, שר התחבורה, תגיד לו, פה, שם. אמר לו, טוב, בסדר, יאללה, להתראות. טוב, לא עובר כמה ימים, סוגרים את הרצליה. מי מגיע לבנק? ראש הממשלה. ראש הממשלה מגיע לבנק. גם זה ראש הממשלה מגיע לבנק. איזה 10 רכבים שחורים, בד לבן, מביאים שבק, מביאים מוסד, משטרות, עניינים. סוגרים את הבנק, המנהל שם עוד עניבה, מסכים, לא יודע מה לעשות עם עצמו. מגיע אליו ראש הממשלה לבנק, הוא יוצא אליו וזה, שלום עליכם, ראש הממשלה, מה זכינו פה שבאת אלינו? הרצליה, זה לא הרצליה פיתוח, לא נורא. אומר לו, תגיד לי, איפה משה כהן? אומר לו, מה משה כהן? איזה משה כהן? אומר לו, תגיד לי, איפה משה כהן? יש לך פה משה כהן? אומר לו, עושה, יפה שם, קומה שנייה עכשיו בבנק. אומר לו, כן, אתה רואה את ראש הממשלה רץ מהר, במדרגות, עם כל השומרים, כל הזה, נכנסים לשם, הוא רואה אותו, מחבק אותו, מנשק אותו, אמר לו, למה לא הגעת? אני ואשתי חיכינו לך, נסענו לבולגריה, לסופיה, שם, לנופש, למה לא הגעת? משתך, קנו לך כרטיס. אמר לו, לא, תגיד לך את האמת, אשתי לא הרגישה טוב, וזה, אמרנו, מה נטוס, איפה נטוס? אמרו לו, טוב, פעם הבאה שאנחנו טסים, אתה בא איתנו, שלא תעשה בעיות.
אמר לו, אין בעיה, וזה טוב להתראות. המנהל אומר לו, בוא לחדר, בוא, משה כהן, בוא לחדר. אמר לו, תגיד לי, מי אתה משה כהן? מי אתה? בא לפה ראש הממשלה לבקר אותך, מי אתה? אתה עוד עושה לו פוסט, כאילו, כן, לא. אמר לו, אתה יודע, רוצה לדעת מי אני? תבוא איתי, שבוע הבא יום שלישי אני נוסע לרומא לוותיקן, תבוא איתי, תקנה כרטיס טיסה, תבוא איתי בטיסה, ואז אתה תגלה מי אני. אבל תדע לך, אתה תראה זה, אתה תתעלף. אמר לו, אין בעיה, יש לי אור של צבי, הכל בסדר. טוב, מגיעים, זה סיפר הרב יובל דהן, תראו הרב יובל דהן, איזה צדיק. מגיעים, טסים לוותיקן, מגיעים 12 בלילה לאיזה בית מלון, אומר לו משה כהן, תשמע, אתה הולך לישון פה בחדר, למחרת בבוקר יש רחבה גדולה, ענקית, באים שם 20 אלף איש, כמו הסליחות בערב יום כיפור, באים איזה 40-50 אלף איש, הרב יצחק יוסף, פעם היה רב עובדיה יוסף, איזה סליחות, כל עם ישראל סליחות, שתבח שמו לעד, משה חבוש החזן, זה שם, שתבח שמו. טוב, בכל מקרה, את זה לא מראים בטלוויזיה, את הדברים האלה לא מראים, ההפגנות מראים. אמר לו, תשמע, למחרת בבוקר יבואו לפה מלא אנשים ברחבה ענקית, יוצא האפיפיור להגיד שלום לכולם מהמרפסת. 9 בבוקר בדיוק, הוא פותח את התריס, פותח, יוצא למרפסת, יש לו מרפסת כמו מרפסת סוכה להבדיל, הוא יוצא, אומר שלום לכולם, תראה אותו, אבל תזהר, עד יתעלף. אומר לו, אין בעיה. טוב, מגיע הבוקר, הוא נעלם לו בלילה, מגיע הבוקר, הוא פותח את הדלת, רץ מהר, פלל נץ, נראה לי לא ישן כל הלילה, מגיע לשם, 8:50, מלא אנשים מגיעים, 9 בדיוק, לינג לונג, יוצא אפיפיור, עושה שלום לכולם. עכשיו, מי עומד לידו עושה שלום? משה כהן. כולם. הוא רואה את זה שהוא מתעלף, על המקום. טוב, הוא יורד, מעיר אותו, נותן לו כפות, אומר לו, אמרתי לך, אני תתעלף פה. אומר לו, לא, אתה לא מבין, לא בגלל שעשית שלום התעלפתי. בגלל שהיה זה שתי תיירים אמריקאים, מדברים אחד עם השני, שהאפיפיור יצא, והוא עשיתם שלום, אז הם אמרו אחד לשני, תגיד לי, מי זה עומד ליד משה כהן? איי, איי, איי. חברים, מי זה משה כהן? זה כל אחד ואחד מאיתנו. ככה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. הקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, הביא לנו ימים גדולים, ראש השנה, יום הכיפורים. אך, אתם יודעים, עכשיו ערב ראש שנה, פעם למדנו בשיעור שער מוצפי, פעם שמענו ערב ראש השנה, איזה דברים גדולים קורים בעולם. אתם יודעים, האדם הראשון שנברא, זה היום ראש השנה. עכשיו באותו יום הוא ברא את האישה גם. אז אדם הראשון נרדם, ואז הוא ניסר את הצלע, היה נסירה, ואז נבראה האישה. זה קרה תוך 3 שעות. היה נסירה, יצאה האישה, אדם התעורר, ואז היה פנים בפנים, היה איחוד. אם היום חכים לשבת, היה הכל מסתדר. אבל הבא שהם לא חיכו ליום שבת, ואז היה את חטא אדם הראשון עם כל הסיפור. אז זה אומר, בגלל החטא, העניין הזה בכל שנה ושנה חוזר על עצמו. וזה לא אדם גשמי, זה אדם רוחני, זה בריאת העולם. האדם הרוחני, הוא בורא בעצם בזכותו העולם עצמו קיים. אז בכל יום ראש השנה, מה שהיה בשעתיים עכשיו קורה ב-22 יום. נסירה, פנים בפנים, פנים בפנים זה יהיה ביום שמחת תורה. עכשיו זה מתפרס על 22 ימים. אז הוא אומר, תראה מה זה, בראש השנה יש 10 ספירות. יום ראש השנה זה כנגד נסירה, כנגד הכתר. ואז שאדם הראשון יושן, ואין אין, אין, אין שפע בעולם, העולם בדין. כי האדם הראשון, השפע שהוא נותן זה שפע של חסד. דברים מוכנים, לא משנה, אני ככה מעגל פינות. זה עניין של חסד. אבל שאדם הראשון יושן, אין חסד בעולם, אז כל קיום העולם זה בא מהאימא. ואכן, האמא זה דינים מתארים מיני, העולם בדין. לכן יום ראש השנה זה יום של דין, לכן צריך לתקוע בשופר בשביל להעיר את אותו האדם הראשון, ואז מהירים אותו, ואז נהיה חסד בעולם. ואז שמהירים אותו, מתחילה נסירה. יום הראשון של ראש השנה זה כנגד הכתר. יום השני זה כנגד החוכמה. היום השלישי כנגד הבינה. עכשיו, בינה זה דין, לכן ביום השלישי נהרג גדליה בן אחיקם,
ולכן ביום השלישי יש צום. תראו מה זה, הכל רוחני, כל העולם שלנו, כל המצב שלנו זה הכל רוחניות. היום, אז היה לנו שבת, זה היה, שבת אין דין, שבת זה הכל רחמים, לכן הצום עבר ליום ראשון. ואז יש ספירות, טק, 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 עד יום ערב כיפור צריך לגמור את הכל, אבל אין מספיק ימים, לכן בערב כיפור יש שלוש נסירות, שלוש ספירות. לכן העולם עומד על, ממש, אדם הזה נסירה, יום אחד זה קשה, כל יום זה יום קשה, לכן אנחנו צריכים לאכול בערב, הבן איש חי כותב. ברכת המזון, למה למתק את הדברים? שמברכים, ממתקים. לכן בערב יום כיפור צריך שלוש סעודות לפחות, למתק שלוש ספירות. לכן הגמרא אומרת שכל מי שאוכל בערב כיפור, כאילו צם, כן, למה יש את הדבר הזה? תראו מה זה, איזה יופי, איך אנחנו בונים. ואז יום כיפור יש תיקון, ואז עד שמגיעים, מתחיל לעבור עניין של חסד בסוכות, ואז יום שמחת תורה, יום פנים בפנים. לכן הקדוש ברוך הוא שמח רק עם עם ישראל ביום הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה ברו. שלהגיע לכל הדברים הטובים, אנחנו צריכים לעבור את יום כיפורים. לכן לשיעור הזה ניתן כמה עצות. שם יעזור. שנגיע ליום כיפור מוכנים. אומרים שהבינוני, הרמב״ם אומר שהוא תלוי ועומד. אנחנו נקראים בינונים. איך הרב אלבזה היה אומר? אומר תמיד בסליחות, בערב נסרת יום התשובה. אנחנו עכשיו תלויים ועומדים. עומדים כאילו על גרדום, וכל שנייה עם החבל, וכל שנייה איך אנחנו צריכים להתכונן. תלויים ועומדים. אז אומר הרמב״ם אומר שצריך להיות, לחזור תשובה בשביל להיחתם לחיים. אנחנו ברוך השם לא מהספרם של רשעים, וגם אנחנו לא מהספרם של הצדיקים, כמו שאבאי אמר בגמרא, אנן בינוני אנן. אבאי. אבל התניא מסביר את זה, תסתכלו שם פרק של ראשון, שני, שלישי, והתניא מסביר את מה זה הבינוני הזה של אבאי. בינוני של אבאי זה צדיק גמור, אנחנו בינונים אחרים. בכל מקרה, אבל רבנו הארי אומר מחדש, רבנו הארי מחדש, שבינוני נכנס ליום כיפור, נמחלים לו עוונות. אפילו לא כתוב שהוא צריך לחזור בתשובה. עצם זה שהוא נכנס ליום כיפור, אנחנו נסביר למה, נמחלים לו עוונות וכותבים אותו בספרי חיים. בוא נראה למה. הרי זה הנושא הכי מעניין עכשיו. כן? אומרים ש... אז זה צריך קצת הקדמה. אומרים שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בספר. איך כתוב? ניגולו כספר השמיים. איך אנחנו אומרים? השמיים מספרים כבוד אל. ומעשה ידיו מגיד הרקיע. מה מראה לנו? הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בספר. איך אנחנו מגלים את הספר של הבריאה? על ידי שאנחנו מסתכלים בעולם, איך אברהם אבינו ראה את העולם והבין שיש בורא. העולם עצמו מראה שיש בורא לעולם. העולם עצמו מראה שיש פה ספר. הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. כתוב בספר יצירה שיש, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בספר, וספר וסיפור. שתי ספרים וסיפור. מה? ספר הראשון הסברנו, שבן אדם מגלה דרך הבריאה הוא מגלה את הבורא. בספר הזה שהוא ברא את העולם, הוא הסתכל בתורה וברא את העולם. זה מובן, מי שהולך לפי התורה, אז הוא מבין מה קורה בעולם. הוא חי את המציאות האמיתית של העולם. אבל יש עוד ספר. יש ספר שאדם כותב. נכון? עכשיו אתה קורא את הספר שאדם כתב. אתה מבין את כל מה שהאדם מתכוון להגיד כשהוא כתב את הספר? אתה בכלל לא מבין מה שהוא כתב. אתה מבין אולי 20% ממה שהוא מתכוון באמת שתבין. ואתה יכול לפרש את הספר גם איך שאתה רוצה. אתה לוקח את הספר לפינות שלך איך שנוח לך. זה הספר השני. זה ספר שבן אדם מפרש איך שהוא רוצה.
לכן כתוב שצדיקים מועטים בעולם. למה? כי הם הולכים עם הספר האמיתי. הם הולכים עם הספר, מה שכתוב זה האמת. הם הולכים עד הסוף עם האמת. לכן צדיקים מועטים. מי שרוצה להבין ולומד הוא מבין. איך הגמרא אומרת? שאם אתה, אם בן אדם לא יודע הלכה, שאלו אותו הלכה, לא יודע הלכה, אלך לעמי ארצות, ישאל אותם את השאלה הזאת. מה שהם יגידו יעשה הפוך. מה שהם יגידו תעשה הפוך. אז זה הספרה, זה הספרם של רשעים, שהם רוצים להבין, הם מבינים מה שהם רוצים להבין, לא מה שכתוב באמת בספר. זה עוד ספר. השלושה ספרים נפתחים, ספרם של צדיקים, אמרנו זה הספר הראשון, ספרים של רשעים, לאלתר למיטה, וספרים של בינוני. מה זה הבינוני? אז יש דבר שנקרא סיפור. מה זה סיפור? סיפור שהאדם מספר לך, ואתה שומע את האדם מספר. פה פה אדבר בו, ולא בחידות. תגידו לי, מעמד הר סיני, זה היה, איך כתוב מעמד הר סיני? כתוב שעם ישראל ראו את הקולות. אז זה ספר או סיפור? זה ספר. כי הם ראו את הקולות. הם קראו את הספר נכון. אבל מעמד הר סיני אין לנו. יש לנו, אין לנו תלוחות ראשונים. מה יש לנו אבל קבלת התורה שלנו? זה הלוחות שניים. מתי ניתנו לוחות שניים? ביום כיפור. חבר'ה, יום כיפור זה יום מתן תורה. זה יום... עכשיו, איך ביום כיפור קיבלנו את התורה? זה מהלך של משה שפירה. איך ביום כיפור קיבלנו את התורה? כתוב, תכין, עכשיו תכתוב אתה את הלוחות. אתם יודעים, היום איך שיבשו לנו את השכל? עם כל העברית המדוברת. היום לוח, זה לקחו את החול, את הקודש עשו אותו חול. זה צועקים כולם, הרב מוצפי צועק, כל הגדולי עולם צועקים על הרבי יהודה הזה שלקח את כל התורה, את כל המילים, עשה את זה... את העברית, לדוגמה, בלוח, שאתה היום שומע לוח, מה זה לוח בכל כיתה? לוח זה דבר שכותבים עליו ומוחקים. אבל פה בתורה לוח זה לא דבר שמוחקים, זה חרות על הלוחות. הלוח ליבה מכתבנה. התורה היא נחקקת על הבן אדם, לא זזה ממנו לעולם. זה משה רבנו אמר, הקדוש ברוך הוא אמר למשה ביום כיפור, פסול לך, עכשיו אתה תפסול את הלוחות. הלוחות הם על הלב עכשיו. עכשיו התורה היא עוברת בסיפור, כאילו אחד פה אל פה לדבר בו. עכשיו אתה מכין לוחות ועליהם אני כותב לך את מה שכתבתי על הלוחות הראשונים. נכון? אבל זה עכשיו לוחות שהשם אמר, כתוב בפסוקים, כתוב בפסוק, הלוח ליבם הכתבנה. לא, השניים היו כתבו, השניים הלוחות השניים, זה השם עשה את הלוחות. כן. ואת הלוחות ההם אי אפשר למחוק, אפשר רק לשבור. לא, זה הראשונים. כן, השניים, השם אמר למשה, אתה תפסול את הלוחות. אבל מה הכוונה אתה תפסול? אתה תכין את הלב לקבל את התורה. ואני אכתוב לך את התורה על הלב. לכן אנחנו מקבלים היום את התורה ביום כיפור מתוך תשובה. זה התורה האמיתית. הנה לדוגמה, עוד דוגמה, עוד מילה ששיבשו. כן, אבל זה הנעשה ונשמע הזה, בחטא העגל זה ירד. הכתרים האלה ירדו. ביום כיפור קיבלנו את התורה מחדש. את הלוחות שניים אבל. זה היה בחינה אחרת. אבל למה היום אין קיום הלכות? מה? אין קיום הלכות, למה? אין מה?
מה זה קיום הלכות? צריכים ללמוד, מי שיודע, מי שהיה בשיעור עכשיו, מי ששמע את השיעור ביוטיוב, בעזרת השם, אז הוא יבין מה הוא צריך לעשות בעולם. בשביל מה אנחנו פה? בשביל ללמוד מה צריך לעשות בעולם, בשביל מה בן אדם בא לעולם. רגע, חכה, נגיע אליהם, אל תדאג. אל תדאג. טוב חברים, עכשיו תראו איזה יופי. רגע, שנייה, נמשיך, רגע. הנה, לדוגמה, המילה צילום. היום אומרים צילום, להצטלם, בר מינן. מה זה הצילום הזה? כתוב, בצלם אלוקים ברא את האדם. עכשיו, שילד הזה לומד בחדר את זה, מה תסביר לו? בר מינן. זה נקרא לחלל את הקודש. אומרים חז"ל, צן אורנה במלך שלמה בהתרה שיתרה לו אמו ביום חתונתו ביום שמחת ליבו. יום חתונתו, איזה יום זה? אומר המשנה, זה יום כיפור. במתן תורה זה לא היה יום חתונה, כי הלוחות האלה נשברו, אז זה לא היה חתונה, אבל ביום כיפור לוחות שניים קיבלנו, זה יום החתונה. עכשיו בוא נחזור אלינו, מה זה קשור אלינו? אז ככה, אז בינונים, מה זה בינוני? בינוני זה אחד שקיבל את התורה או לא? אה? הוא נחשב ממקבלי התורה? הרשעים לא נחשב ממקבלי התורה. הרשעים, התורה לא דיברה עליהם. גם יציאת מצרים אפילו. איך כתוב? בהגנה אנחנו אומרים, והרשע, מה תאמר לו? שאם הוא היה, לא היה יוצא ממצרים בכלל. לרשעים התורה לא דיברה. התורה גם לא קיבלה, הרשעים לא קשורים לתורה, לכן הם מכתבים מספרי מתים. והצדיקים מכתבים מספרי חיים. אבל הבינונים מה איתם? רוב העולם מה איתו? רוב העולם, בגלל שהם נחשבים מקבלי התורה, ולכן ביום כיפור אנחנו מקבלים את התורה. כל עם ישראל באים יום כיפור לבית כנסת, לא? רוב עם ישראל צם, רובם ככולם צמים. באים לקבל את התורה. זה התורה. כשאתה בא לקבל את התורה, ממילא הקדוש ברוך הוא, לא רק שהוא כותב אותה בספרי חיים, הוא בעצמו נהיה ספר. וכתבה מלוח ליבך. הקדוש ברוך הוא כותב את התורה. ספרי חיים זה ספר של התורה. זה הספרי התורה נכתבים. ספר התורה נכתב עלינו. אז אם ספר תורה נכתב עליך, אתה לא נכתב לחיים? לכן רבנו הרי אומר שבינוניים נכתבים לחיים ביום הכיפורים. שבח שמו לעד. זה רק מי שבא לקבל תורה. רק מי שבא לקבל את התורה. אבל הרשעים, היום בא לי חבר, אמר לי בוא תשמע מוסר. הקריא לי רבנו יונה, השם ישמור אותו, הרב ישראלי, שיהיה לו הצלחה בכל העניינים. הביא לי רבנו יונה, אמרתי לו, זה, אני כותב את זה, זה בדיוק מתאים לי למה שאני כיוונתי. בשערי תשובה. תסתכלו טוב, תשמעו טוב. אומר רבנו יונה בשער א', פסקה 18. אומר, כתוב, בעלוץ צדיקים רבה תפארת, ובקום רשעים יחופס אדם. מסביר את זה. הוא אומר, הצדיקים מפארים ומכבדים בני אדם על כל מעלה שיש בהם. הצדיקים רואים יהודי, מסתכלים על מה? על המעלות שלו. וואי, זה כל הכבוד לך, איזה יהודי, אתה בא לבית כנסת, מתפלל, אתה מברך, מניח תפילין. כל הכבוד לך, אתה מגדל ילדים, תלמוד תורה, וואי, איזה יופי. כל הכבוד, מסתכלים על המעלות ומכבדים את האדם על המעלות שלו. אבל הרשעים, בואו תראו מה זה רשע. איי, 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 הרשעים מחפשים מומי בני אדם ושגיאותם להשפילם. הרשע מה הוא מחפש?
מסתכל על המום של הבן אדם, להשפיל אותו. אומר, אפילו הבן אדם חזר בתשובה ממעשיו הרעים, עדיין הם מזכירים להם, מזכירים לו את מעשיו הרעים. די, כבר חזר בתשובה. עבר עליו יום כיפור, 5-10 כיפורים עבר עליו. חזר בתשובה. לא, אתה יודע, הוא היה פעם, זה הרשעים. היום, מי מצליח היום בעולם? מי עולה, נהיה ראש עיר, נהיה ראש זה? מי שמלכלך הכי הרבה על אחרים. הצדיק, שהוא עושה, הוא עולה, הצדיק עולה על אור ההר, במעשיו הטובים, ואז רואים, בוא נהיה, זה צדיק. אבל הרשע, איך הוא עולה? על ידי שהוא לוקח נשק וקוצר את כולם. ואז הוא יותר מעליהם. אדם שיבוא ליום כיפור, שידע לו, שהוא יהיה תמיד מהצדיקים, מהבינונים, תמיד הוא ירצה להשתנות. שלא יסתכל על המומים של האדם של השני כל הזמן. כל היום גם, אנחנו נגועים בזה. מי לא נגוע בזה? אתה רוצה, אתה מסתכל על השני, וואו. אני הכי טוב. אני הכי טוב. נכון? נכון? ואז אנחנו יכולים לנצח. אתם יודעים, יום כיפור, שתי מלאכים אמרו שהאדם לא ייברא. מלאך אחד, מלאך האמת, שאמר האדם דובר שקרים, ומלאך אחד, מלאך השלום. אמר האדם הזה מלא ריבים וקטטות. אז אומרים שראש השנה זה כנגד מלאך האמת, לכן אנחנו תוקעים בשופר, למדנו על זה שיעור, תוקעים בשופר ומתחברים לאמת, מנצחים בראש השנה, וביום כיפור זה כנגד מלאך השלום. איך זה עובד? אומרים שלום זה דבר שמי נותן את השלום בעולם? רק הקדוש ברוך הוא. לכן, והשם שלו זה השם הכי חשוב בשמות שלו, שם שלום. אבל מה, לא השם עצמו הוא החשוב פה. מותר לקרוא לחברו בבית המרחץ שלום, לקרוא לו בשמו, אבל אסור לשאול בשאלת שלום. השאלת שלום זה שמותיו של הקדוש ברוך הוא. לכן אדם שכולו קטטות, אז הוא צריך לצרף את מי, את הקדוש ברוך הוא אליו, שיהיה לו שלום. וככה הוא עובר את יום כיפור בשלום. איך עושים את זה? אתם יודעים, נגיד שבת, נקראת שבת, שבת זה שלום, למה? כי זה גם שבת, שמו של הקדוש ברוך הוא. כי זה אחרי שיש מלאכה, באה מנוחה, באה שלמות. אדם בשבת צריך להרגיש שלמות. כל מוכן. המזגן, שעון שבת. השתייה בפריזר, כל אחד והשתייה שלו. האוכל, הכל מוכן. שלום! זה שבת. לכן, זה שביתה ממלאכה. לכן, כתוב, אמר רבי יהושע בן לוי, כתוב בגמרא, אמר רבי יהושע בן לוי, שעלה משה לקבל את התורה, אמר לו השם, אין שלום בעירך. למה? הוא אומר, היית צריך להוריד, להגיד, תצלח במלאכתך. היית צריך להגיד מילת שלום. היית צריך לברך. הבין את זה משה רבנו, מה הוא עשה? כתוב בתורה שמשה רבנו אמר 9 מתוך 13 מידות של רחמים. ואתה הגדל כוח השם כאשר דיברת. ואז הוא אמר 13 מידות של רחמים. משה הבין שצריך שיהיה במעשה שיהיה שלום. אתם יודעים, יש מחלוקת. אם שמביאים אדם לדין, זה מחלוקת בסנהדרין, שמביאים אדם לדין, את צריך לעיקוב הדין את ההר או צריך לעשות פשרה? מחלוקת. משה היה אומר עיקוב את הדין. אהרון מה היה אומר? אוהב שלום, רודף שלום, תעשה פשרה. נכון? יפה מאוד. כתוב במשנה באבות, תהיה מתלמידיו של
אהרון, שרודף שלום, אוהב שלום, אוהב את הבריאות, תהיה מתלמידה, רגע, אבל מה, לא נהיה מהתלמידים של משה? חס ושלום, משה נתן לנו את התורה, מה נהיה מתלמידיו של אהרון, לא של משה? אלא לא, חס ושלום. משה למד מפי הגבורה, זה דין. משה למד מפי הגבורה, זה דין. ואהרון, אבל אנחנו לומדים את התורה שנקראת רחמנה, הרחמים. לכן אומרים, ומתלמידיו של אהרון הכהן. לכן ביום כיפור מה אנחנו אומרים? 13 מידות של רחמים, שזה השלום שמשה רבנו אמר לקדוש ברוך. ככה אנחנו מסתדרים עם השלום. אתם יודעים, הרמה מפנו אומר גימטרי יפה, אומר, השם אמר למשה, היה לך לעוזרני. מה זה היה לך לעוזרני? זה ראשי תיבות הלל. אתה צריך להיות כמו ההנהגה של הלל. הרמה מפנו. כמו ההנהגה של הלל. הלל ושמאי, חסד ודין. אתה צריך להיות כמו ההנהגה של הלל. לכן משה אמר לו 13 מידות של רחמים. וזה היום כיפור שלנו. יום כיפור שלנו, שאנחנו אומרים, עושים שלום. ואז ממילא, המלאך של השלום, אנחנו כבר נחתמים לחיים ולשלום. זה אדם צריך לדעת שכל יום כיפור, בשביל מה הוא בא? יום כיפור הוא בא, לא... בשביל ראש השנה, זאת אומרת, ראש השנה בא בשביל יום כיפור. הדין בא בשביל יום כיפור. אתם יודעים, אומרים, יש פה איזה מהלך ארוך, בטח הרב הגיע, הרב צריך להגיע, לא יודע אם מתחיל אותו, אבל, טוב, נתחיל, נזרום, אתה אומר. הרמב"ן, כל המהלך הזה, הרמב"ם שפירא זצ"ל אומר, עם הרמב"ם שפירא, הוא היה גדול המשפיעים ומוסרי התורה בדור שלנו. היה רב ענק שבענקים, נפטר לפני כמעט שנה, אחרי החגים הוא נפטר לפני שנה, צער גדול. הייתי הולך לשיעורים שלו, הייתי בחור ואברך במשך לפחות 10 שנים, אם לא יותר. רצוף, ואם לא הייתי שומע את זה בכל הלשון. והכל כתבתי, כל השיעורים, כל הדברים. היה לו מלא שיעורים, הוא היה אחיין של הרב דסלר. והוא למד תורה בפונוביץ', זה גדולי עולם, למד אצל הרב מבריסק, למד אצל המקובלים הגדולים, אצל הרב ויינטרופ, אצל הרב זה, מלא, תורה גדוש, גדוש ביותר. היה נותן שיעור ברמת אשכול, היו באים משם 400 איש לשמוע את השיעור שלו. והיו סוגרים, נועלים את הדלתות של הבתי כנסת, והיו כולם באים עם עד ונייר, כותבים. והוא היה עומד, בן 70, 80, הוא היה עומד, כמו משה רבנו היה מדבר. שעה, שעה וחצי, פא, פא. היית עומד שם, הנשמה שלך הייתה עולה לרקיע. איזה עוצמה, איזה אור. אבל מה, אנשים לא הכירו הרבה, לא ידעו הרבה, רק הבעלי תשובה שהיו בדורות הקודמים, הוא היה באור שמח, זה הישיבה של בעלי תשובה הראשונה שהייתה. הוא היה נותן שם שיעור קבוע, והיה נותן שיעורים באיזה 15-20 מקומות בירושלים, הוא היה נסתר לגמרי, הוא לא היה בורח מהכבוד, לא אוהב ש... כלום! הרב משה שפירא, היה נפלא נץ בכותל, היה בן אדם מוזר, אבל היה ענק שבענקים. נפטר לפני שנה. פעם אחת היה לו איזה ניתוח קשה שהוא עבר, והוא היה חצי שנה מנוטרל מהעולם. חצי שנה צמח הוא היה מהניתוח הזה. אחרי חצי שנה הוא בא ומסר שיעור, אחרי זה הוא מסר עוד איזה 2.5 שיעורים. ממש הוא היה נס, הקיום שלו והחיות שלו, היה הכל בשביל עם ישראל. אז הוא היה, אחרי חצי שנה הוא נתן שיעור, אני לא אשכח את זה, הוא אומר, תראו לכם, זה היה בדיוק שלפיד נבחר והיה את כל הגזרות.
אז הוא אמר, חצי שנה לא הייתי פה, אחרי חצי שנה העולם לא אותו עולם שהיה לפני שהייתי. אתה יודע מה זה? תדעו לכם, אבל התורה עברה, תדעו לכם, התורה, הקדוש ברוך הוא מוסר אותה מאנשים, מאיש לאיש, התורה נסרת. אתם יודעים, אפילו ספרים, היו כותבים, מהשיעורים שלו היו כותבים ספרים, הוא לא נותן הסכמה. למה? לא, הוא היה יודע שמי שכתב את הספר שהוא אמר, הוא לא כיוון לאמת. לא היה כותב להם הסכמות, לא היה מסכים אפילו. רק היה איזה אחד שהוא נתן לו הסכמה. במשך 40 שנה, היה נותן את הדרשות האלה, זה היה פלא פלאות, איזה יופי, איזה עוצמה. גדולי המוסרי הדרשנים, אם הם לא שמעו את השיעורים שלו, אז חסר להם בזה. עד כדי כך. אכן, אבל היום ברוך השם, כן, יש גם הקלטת שלו. יש הרב גורבובסקי ועוד כמה רבנים שהם זה. טוב, הקדוש ברוך הוא, הנה לא התחלתי את המהלך, שהקדוש ברוך הוא יזכה אותי ואותכם, אתכם ואותי ואת כל עם ישראל, שיהיה לנו חתימה טובה, שנה טובה ומתוקה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. חבוד כולם. הכל בסדר רבנו, איפה הצדיק של הלוויין? הכל עובד, נכון? כל הלשון, הכל בסדר גם? סגור, אנחנו נתחיל בעזר השם יתברך. אין לנו הרבה זמן עד הסליחות. בקיצור, מוריי ורבותיי, שבת תשובה, טוב, מתקרבים שבת תשובה, שבת האחרונה, לפני חותם, חומת הדין, שבת הראשונה של השנה, והשבת כביכול, הקרובה ליום כיפר, השבת, עליה שדיברו הרבה, אתם יודעים, שבת, כל השבת היא תשובה, שבת זאת יוד, שבת בתשוב, שבת, זה עניין של תשובה בלי שום קשר, שמגיע שבת, שבת זה בכלל, אם תשיב שבת רגליך, עשו את חפציך ביום קודשי, אומר הכל תזכרים, מה זה ביום קודשי? ביום קודשי? ביום הקדוש, מה זה יום הקדוש? זה יום כיפר, בדרך כלל יום הקדוש, המושג יום הקדוש, זה הספרדים, כלומר, יום הכיפורים, זה אשכנזים גם, אבל יום הקודש, כן, זה נקרא יום הקדוש. אם תשיב שבת רגליך, שבת רגילה, עשו את חפציך ביום קודשי, מה פשט? אומר, אם תשיב שבת רגליך, אם השבת שבת תשובה, אומר, הקוץ קרבה, תוציא גם הרוז'ין הרבה, גם הקוץ קרבה וגם הרוז'ין הרבה, הרב הקדוש מרוז'ין. אם תשיב שבת רגליך, אם בשבת הזאת תתחיל להתעלות ברגלים שלך, תשנה מהרגלים, תתחיל להתעלות ברגלים, אם תשיב שבת רגליך, אתם יודעים, רגל, כוח הרגל, כוח הרגל, זה באוכרנו. כוח הרגל, זה באוכרנו. אם תשיב משבת רגליך, אם השבת הזאת אתה תוציא מהרגל ותהיה בלי הרגלים, הכוונה תחיל לשמור על הקדושה כמו שצריך, תחיל לשמור על העיניים כמו שצריך, תחיל לשמור על הלשון כמו שצריך, תחיל לשמור על עצמך, כדי בהם עשות חפציך ביום קודשי. מה זה חפציך? אתה רוצה גשמיות? חפציך חפצים לגשמיות. אם אתה רוצה גשמיות ביום קודשי, ביום כיפר, אתה חייב בשבת לפני להשיב משבת רגליך. זאת אומרת, יש עניין להוציא מהרגלים, אתם יודעים, יש בקורבן פסח כתוב ככה, וככה תאכלו אותו, ונתכם חגורים, נעליכם ברגליכם, ומקליכם בידיכם. אומר הצעצן זה רבה, ככה תאכלו אותו, ועבודת השם צריכים להיות ככה, מותניכם חגורים, כמובן העבדית צריך להיות אש, כן, מה זה מותניכם? מותניים רומז לקדושה, כן, מותניים, זה רומז לקדושה, חגורים, אש, הכוונה סגור, ואדם בשבירת הקדושה, אש, נעול, ונעליכם ברגליכם, מה הפשט? נעליכם ברגליכם, רגליכם זה בשון הרגל, אומר לנעול את הרגל. יהודי שרוצה להצליח בעבודת השם חייב לנעול את הרגל ומקלכם בידכם, הכוונה כולות, תיזהר, כן, כולות זה בעיה, אם בן אדם עושה יותר מדי כולות, ספק ספק, אבל גם כן זה מותר, אין בעיה, איך לקרן, כן, זה בדרך אגב, כן, אין דרכה חינה, כן, אין את החולצה שאני רוצה, החולצה של הקוסט, כן, אין את זה, כאילו, אני חייב לכאן, אין דרכה חינה, זה נקרא מקלכם בידכם, שהכולות יהיו בידיים שלכם, תיזהר, הכולות בידיים שלך, לכאן ולכאן. בקיצור, מוריי ורבותיי, צריכים בשבת הזאת להרים את עצמנו ולעלות בכוח הרגל ולהתעלות בכל העניינים, כי נכנסים עכשיו למצב, מה שנקרא, אנחנו כבר במצב מלך, יעלינו ברוך השם דרגה, ביום ראש השנה התעלינו, צעקנו מלכויות,
זיכרונות ושופרות כדי שתמלכו לי עליכם כמו שמביאה גמרא שם את הציין עמוד א', ועכשיו אחרי שברוך השם הגענו לדרגה שהמלכנו את המלך זה יהיה במקום גבוה, וצריכים להאמין קודם כל שהשם יתברך מוכל על כל האבנות, להאמין בזה באמונה שלמה. רבי שרפץ כלבישטיין בהפסקה בין מלכי לנעילה הוא היה שר היא והיום הזה יחבר אליכם ותאר אתכם, הוא היה שר ברוך אלוקינו שבראנו לכבודו. מי היה מאמין רבותיי, מי היה מאמין שבאדם עושה את כל העבירות שבעולם וכאן יש צבר שעולד, הפעם הקדוש הסלבי ברדיצ'וב פעם אחת עבר בזה הערה והוא שמע איזה חזרנו, אומר וידוי, חטאנו, פתאום מתחיל לשיר, נאי נאי נאי, אבינו, נאי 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 נאי, גזלנו, נאי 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 נאי. אמר לו, שימי גיבו לבוא, מה קראת לדי? מה אכלת? תגידי, מה יש חטאנו? מה אתה, מה זה, בן אדם עושה חטאנו, אבינו פשענו ורוקד עכשיו מזרחית, מה קרה? מלא התרקד עוד, מזרחית, מה קרה? אמר לו הרב, תראה, אני מכילה מגבודו של הרב ירדיץ' אברבי, אני מבקש סליחה, פשוט הרב, אני שמח, צד אחד אני מתוודא ואני בוכה, אבל מי דרגיסה, איפה הייתי מוצא מלך בשר ודם? בן אדם אמר שם משפט, הנה ישים אותו, הנה עכשיו שמעתי רבותיי, בן אדם יצא עם הכלב שלו, כן, יצא עם מוקי, ומוקי ראה את רקסי, ראה איזה מישהו אחר עם כלב, כן, על כלב על ארבע, כן? מישהו עם שתיים, כלב על שתיים, לקח כלב על ארבע, ובגיצה הוא ראה שם כלב על ארבע, ותקף, כלב תקף כלב, הוא תבע אותו. חילה, חילה רגע. הוא תבע אותו, 24,000 שקל. שאלתי, מה, על מה התביעה? הוא אומר שהכלב היה עצוב הרבה זמן מהתקיפה, כאילו הוא רוצה צער, בושת, נזק ושבת, כאילו הכלב היה שומר קישויים. מרן כותב ראש המשפט בהתחלה שהוא לא דנים את זה, לא משנה, התביעה 24,000 שקל, עכשיו שמעתי, 24,000 שקל על הכלב, אוי ואבוי. רבי ישראל, היום ונורא, היום ונורא, תביעים על כלבים, מה עושים בכזה מצב? מצב בעייתי, מצב קשה מאוד. הנה מוריי ורבותיי, בעין המשפט, אין ויתורים. גם על הכלב, בן אדם יכול לציע בכספים. אחרי בן אדם תוקף בן אדם, משהו כזה, יושב ולא מבטרים, מי מבטר, מה פתאום? וגם בן אדם עכשיו בחוץ, הוא עושה איזה בלגן, תקף. אז יהודי אחד סיפר לי לא מזמן, הוא עצר כאן מרבי עקיבא, ערב סוכות, ואתם מכירים את החבר'ה עם המשחקים עם הרכב, הוא עצר, הוא מצפצף לו, טאט, טאט, טאט. הוא משחק את העבריין. הוא אומר, טאט, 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 אין בעיה. יצא מהאוטו, מצפצף עד מחר, לא זז. הוא אמר, לא זז, יצא חוץ עם ג'ק. עכשיו תזוז חווה על הזמן עם כל האיברים עכשיו, כן? בינתיים, עוד מעט לא יהיה איברים, כן? עכשיו, והוא גם לא פרייר, אמר, טוב, נעבור למצב לתקוף, אין מה לעשות, אתה יודע, הוא לא פרייר, חסיד. כן, נעבור לזה, אבל חסיד לא צריך לתקוף, המצב שף, כן? הוא רק יושב על הבן אדם, בן אדם נגבר, כן? לא צריך להגיע למצב תקוף, זה מצב אחר, כן? מצב שף, זה דבר אחר. טוב, בקיצור, רבי ישי עבר למצב שף, בקיצור, פירק אותו מכות, החסיד פירק אותו, הרג אותו. הוא חשב שהוא בא להתחיל, לך תנגר בעל תבור, כן? הבן אדם בא, כאילו, עכשיו נלחה עם אברס, בחב אותו, זה שיהיה בהצלחה. קיצר, הוא יושב עליו את כל הקיגלים, כל הארבס, כל הכרטופל, לוקשן, מייל, בקיצר, ישב עליו עם כל הצ'ונד, בקיצר, בלגן שלם. טוב, הוא נהיה, אתה יודע, את הסלט הזה של האשכנזי, איך רמזל, אחרי זה קשר, עשה אותו, זה. טוב, תבע אותו, הבן אדם רבותיי, הבן אדם הזה שקיבל את זה, הלך לבית חולים. בגלל שזה היה בית חולים, זה נקרא פציעה עם חבלה, מה חבלה קטנה? היהודי הזה כמעט קיבל 5 שנים בכלא. כמעט. ניצל ברגע האחרון, שילם כסף, בלגן. קיצור, רבי ישראל, מי מוכל ככה? היום יושבים, וגם בן אדם שלא נכנס לכלא, לוקחים אותו לקצירת מבחן. אם אתה לא עבריין, אתה משוגע. כאילו, או שאתה עבריין ואתה בכלא, או שאתה לא נורמלי ואתה ברברל. כאילו, ואם לא, קבוצות תמיכה, אכלת עם גזר, מה דעתך לגזר? מה הרגשת באכילת הגזר? כשאתה אוכל את הגזר, זה יורד לך בגרון באופן פרקטי או באופן אינטנסיבי? כשאתה אוכל את הגזר, אתה מרגיש עוד משהו חווייתי עם הגזר הזה? מה עושה לך הצבע של הגזר? אולי ג'ינג'ים למשל, אולי, אתה יודע, אולי טייגר, מה זה? משגעים את הבן אדם 8 שנים, אותי, יש לנו אחד כזה מסכן בקהילה, פעם אחת נתן את הכף על איזה מישהו מבוגר ב-80 כמעט מת, אבל פעם אחת, הבן אדם 8 שנים, קצינת מפרן, קצינת חן, קצינת זן, מה קרה? לא, אין לוותר, אין לוותר. וגם אחרי זה הבן אדם רוצה להוציא רישיון על אקדח, אחרי 20 שנה הוא רוצה, הוא ראה שוטרים מגנבים, הוא ראה את הקלפים של תרי"ג מצוות, והוא החליט שהוא רוצה להיות חבורת תרי"ג, הוא רוצה לקחת אקדח. הוא השומר ביצקוביץ' עושה להיות עכשיו, הוא החליט שעכשיו שומר ושומר על המקווה, כל שערה שרואה מוריד למקווה ככה. הוא החליט, רוצה אקדח. טוב, מה עושים בכזה מצב שהבחור שרוצה אקדח? יש בעיה, יש בעיה, איך זה נקרא רש"פ, נכון? רישום פלילי. מה זה רוצה אקדח? אתה מסוכן אתה. מה, לפני 20 שנה תקפת זקן. הוא בכף הכלא כבר הזקן. כבר תקפו אותו, מיכאל, לא, סמי, לילי, הרגו אותו, לא משנה, אתה היית ראשון לפני סמי. קיצור, בלגן שלם, רבותיי, פה יש לנו מלך מוכן וסולח לעוונותינו. וזה לא סתם רבי סייס, זה אמת לאמיתה. איך אמר פעם רב חצקי לוי, שאתה נאמר להסביר את זה יפה.
כן, אבל לפני כן אני אביא את ההסבר המתוק שמסברים עבודתנו בעלה המוסר, מי אמר את זה, מי אמר את זה, מי אמר את זה, כל אחד מהליטאים. אומר משל למה אדם הדומה, הרב מגיע לכיתה. הוא אומר, תלמידים יקרים, מי שילמד טוב, ויגיד משנה בעל פה, ויהיה היום תלמיד טוב, ובעזרת השם יתברך, יחרים כל תפוח של יותר מכירה שהוא רואה ברחוב, כל מיני חומות כאלה, בעזרת השם יתברך, יקבל את השוקולד. עכשיו רואים השוקולד, אתה יודע, כל הבני ברקים. השם ילד אחד פיקח, מה אמר? סבדה. אמר למורה, ברוך אתה השם, אלוקים לכולם שקונה בדברו, עם שום מלכות. אמר לו, המורה אמר, טוב, אכלנו את הדוד, כן, נתן לו, כן. טן, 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 זרק לו אותה, מה עשה לו? שאולי ברכה למדלה, כן, ברוך אתה השם שקונה בדברו. אני סיפרתי את זה בבית, מאז הילדים שלי ככה עושים לי, סתם משהו על זה. אני אומר שאתה רוצה לעשות תחרות, ישר המחיר, כולם מחיר, כן. וגיצור, ככה. ככה אנחנו עושים להשם יתברך, יום הגיבורים. ברוך אתה השם, מלך בוחן וסולח לעוונותינו, הוא מעביר אותנו ראש שנה ושנה, איי איי איי, כל שנה ושנה, מלך בוחן וסולח. ריבונו של עולם, יש לך אומץ, אל תבחל. ברכה לבטלה, אתה כתבת בתורה שאסור, שלא ברכה לבטלה. וכאן אין ספק ספקה, אולי אתה יודע, דרבנה, אין, ברכה לבטלה, ברכה שנצרה. וואי ורבותיי, שימו לב טוב, טוב, טוב. צריכים להאמין שהקודש ברוך הוא סולח. שם יתברך בוחל, איזה יופי זה להגיע מתוך שמחה ליום הדין. תוך שמחה ו... מה זה שמחה? שמחה ופחד, כן, יש גם פחד שהשם שלו ויציל, מה זה שמחה? אדם נגזר על מה שנגזר, אנחנו לא יודעים, לכן כתוב שכסה ליום חגנו, בכסה ליום חגנו, שהכל מחוסה, אדם באמת לא יודע מה נגזר עליו. אבל רבותיי, הנקודה של המחילה, הנקודה של המחילה, זה עניין של שמחה, שאדם צריך לשמוח. תודה רבה, קיבלנו יום גדול. יש דיור של רבי סול סלנט. כן, כדאי לקרוא אותו. בסוף סלט מתאר איך בני העיירה היו מחכים כל השנה יום כיפר. הגיע היום הנחשף, הגיע היום הגדול, הגיע היום הנחשף של יום הכיפורים, שבו המלך בוחל על העבירות, ואיך הם היו מתרגשים שהיה נכנס יום כיפר. אני יודע שהרמח"ל כותב, כתוב במרן שאם בן אדם יום כיפר מברכים כולנו על הטלית, כוונה כולנו ביום הכיפורים, מתאספים בטלית, כל התפילות עם הטלית. יש הרבה חסידים שכל התפילות ככה בלי שום קשר, כל שבת עם הטלית, אבל אנחנו ביום כיפר כולם נוהגים, גם הספרדים, גם אשכנזים, גם התימנים, גם התימנים דרך אגב כל השנה עם טלית, ונוהגים בזה עם הטלית. אבל כתוב במרן שהתעטף לפני הלילה. שהתעטף לפני הלילה. למה? שאם יגיע הלילה, כן, דברים שאי אפשר לא יכול לברך, תדעו לפני, ואם יגיע הלילה, אז יתעטף בלי ברוכה. אז הרמח"ל כותב, זה הפי הפשט, הפי הפשט לא מברכים על טלית בלילה, המחלוקת המפורסמת של הראש והרשב"א, כן, אם לילה זה נקרא זמן טלית או לא נקרא זמן טלית, אם זה רק בלבוק כסומה, או לבוק לילה, מה שכתב מרן בסימן ח', אבל מוריי ורבותיי, בבית יוסף, כן, הביא את המחלוקת של הראש והרשב"א, אבל זה על פי הפשט, על פי הסוד, כותב הרמח"ל, שבלילה אין צורך להתעטף, כי הקדוש ברוך הוא פורס טליתו על כל עם ישראל ומוחל עוונותיהם, כמו שהחתן מכניס את הכלה תחת טליתו, כותב הרמח"ל, רמח"ל מפורסם מאוד, וראיתי אותו מביאים אותו הרבה, אומר הרמח"ל, כמו שהכלה נכנסת לטלית של החתן, וככה אישה לא נקנית, ככה עם ישראל נקנה לבורא יתברך, נכנס לטלית של הבורא יתברך, ונקנה לבורא יתברך בקניין שלהם משתבח שמולד. יום גדול של מחילה, סליחה וכפרה, יום של שמחה, כי ביום הזה יחבר אליכם לתרת לי לפני השם, החפץ חיים אמר, אתה לא מתרגש, אתה עומד לפני השם יתברך. קיצור מוריי ורבותיי, שמחה גדולה. אז קודם כל, לפני שאני אתחיל, צריכים את הימים האלה של עשרת ימי תשובה, למלות בשמחה, למלות. אנחנו עכשיו אוספים בגנזים של המלך, השם יתברך קרוב. עכשיו אפשר להגיד רבי סך, עכשיו מותר להגיד אחרי אלול. אלול זה לא, אין איזה מקור בגמרא, כן? דיברנו על אלול חזק וכל זה. עכשיו, כשעבר אלול אפשר לדבר. עשרת ימי תשובה, מקור בגמרא, דרשו את השם בעצמו. כי יהיו אותו קרוב, אמר את הגמרא, אלו עשרה ימים שבין ראש השנה ליום הכיפורים, שבו השם יתברך קרוב לכל אחד ואחד מאיתנו. ויש פה עניין גדול, רבותיי, שאני רוצה לברר אותו. צריך לברר אותו טוב טוב היום איתכם ביחד בסייעתא דשמיא, שרואים שבעשרת ימי תשובה כל גדולי ישראל עשו רשי בין אדם לחברו, זה העניין. ואני דיברתי על זה כבר בעזרת השם יתברך, אולי אני אתן לכם כמה נגיעות. דיברתי על זה אצלנו במניין, בקהילה, ביום השני של ראש השנה שסתיים וסיימנו את המנחה לתפילת נעילת החג. מה שנקרא שם, דיברתי על בין אדם לחברו והבאתי את היסוד המפורסם של רבותינו בעלי המוסר שמיד התורה של יתרו, אנחנו עוברים למשפטים. בן אדם קיבל את התורה, נמצא בשיא ההרות, פתאום אומרים לו, שמע, אל תגנוב אחי. ואם תגנוב תהיה שש שנים, עבד עברי. בן אדם קיבל מכות, מרים אגרוף. מה כזה פתאום? מה אתה עכשיו מגיע? ואחרי אחי ריבון אנשים, ובאה אישה אחרת, האישה גם מתערבת, גם זאת... מה קרה, תגיד, אלה קיבלו תורה אלה? מה זה, שדים או בני אדם? זה בהמות או בני אדם? מה קרה להם? עד כאן.
זאת אומרת, התורה הקדושה יורדת מיתרו למשפטים. יתרו, אתה מתן תורה, קולות, לפידים, איך קראנו שם במוסף, נגלית בענן כבודיך, אל עם ישראל לדבר עמהם, בערפיל לתואר, בלבת אש, אש קודש, איזה אש הקודש בוך הוא בא במתן סיני, וגם כל העולם כולו אוכל מפניך, איזה כוח! בהיגלותך המלכנו על הר סיני, ללמד לבך תורה מצוות, ותשמיע מתות קוליך, וואי וואי, ודיברות קודשיך מילה ותש, יסוד אדיר ורב, ואיזה אורות, איזה אורות, כן? כן, תראו את החבר'ה שחוזרים עכשיו מאומן, אני סיפרתי, אמרתי לחבר'ה שלי בקהילה, מה זה שצריכים ללמוד מהברסלבים, צריכים ללמוד מהברסלב. ברסלב, קיבלו הבטחה מרבי נחמן, מי שנוסע, זכה, קיבל הבטחה, והם רגועים, סיפרתי שהייתי באומן לפני המון שנים בראש השונה. סיפרתי להם את זה בקהילה ביום השני של ראש שונה, והייתי שם בראש שונה לפני איזה 10 שנים בערך, ואני התפעלתי בקלויז. בקלויז מתחיל בסביבות 6, השחית מסתיים ב-10, רק שחית בלבד, בלי קריאת התורה, בלי שחית ב-10. זאת אומרת, אתה מגיע מ-6 עד 10, עד שאם אתה לא נפטר, אתה יוצא להפסקה ב-10. טוב, סיימנו ב-10, אמרו לי תור משהו לפני קריאת התורה. טוב, אמרתי, ירדתי, אז לא היה שיינר, זה היה חדר אוכל רגיל, מזרחי, אשכנזי, ספרדי. ירדתי לי תור. עשר ורבע אני יוצא, אני רואה מניין בשבילים, בפושקינה. מניין ראש השונה ברחוב. טוב, רואה איזה אחד כאן, אתה יודע, עם הכבישים בעיניים, אתה יודע, והפרעות שלו ככה בחושמלות. אומר להם, חבר'ה, שחרית, שחרית, אמרו לו, לא, מוסף, מוסף, בוא, בוא, מוסף. אומר להם, מה מוסף? לא עשיתי שחרית. הוא לא נורא. אומר, מה לא נורא? שחרית לא עשיתי. אמרו לו, הלו, אתה אצל רבנו, אחי. שחית, מוסף, מוסף, שחית. באמת זה מעניין את הרבי עכשיו? הלו, מעביר אותך, מעביר אותך. סע! הוא אומר, רע מכילה, אני בא. נכנס למוסף, אנחנו נדול את זה. אהבתי את הקטע, הלו. כאילו, הלו, תתעורר, אתה אצל רבנו, אחי. עברת בבוקר, כן, בוקר די, הבוקר מיותר, לא צריך לפעל בך, נמבטת בכלל, זה כאילו, מחווה. עוד סיפור שם באומן שהייתי, זה בכלל היה, וקריאת התורה, יום אחרי, אני יוצא שם יום אחרי או שנה אחרת, לא משנה, אני שומע קריאת התורה, באותו מניין ברחוב, יש שם מלא מניינים ברחוב. טוב, כאילו, חבר'ה, חפשים עשירי למוסף של ראש השונה, ככה זה, זה, בוא, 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 אחי, בוא, בוא, שמע רק כתר ואחרי זה נמשיך, בוא, בוא. איזה אווירה שכאילו, הכל שוחרר, הכל בסדר. טוב, בקיצור, רבי ישי, אני מגיע פעם אחת, היה קריאת התורה. קריאת התורה, הביאו חזן, לא יודע, כאילו בכוונה הוא טועה. אתה יודע, יש כאלה, יש בן אדם שטועה, טועה. זה כאילו בכוונה. ויומר ויומר, ויומר ויומר. כן, אל תשלח ידך לנער, נער. כי אני לא יודע, שמות ילד. הרבה צרכה, ארבע, מה קרה לך, אתה הלכו שם, מה קרה לך? עכשיו, כל שנייה הוא טועה. עכשיו, לידו היה מרוקאי, אתם יודעים, מרוקאים בקריאת התורה, מרוקאים יש להם בלגן. עכשיו, מרוקאים הוא וואה, מרוקאים יש להם בקריאת התורה בלגן, וגם לדלג, אוי ואבוי, אסור לדלג על הקטעים, כן? ישר, אם מישהו מדלג, ישר. למה לדלג? למה לדלג? סיפר לי חזן מפורסם אחד, מסכן, הלך להיות חזן. איזה קטע אחד שהוא לא יודע איך עושים אותו במרוקאי, תעשו דילג עליו בקטנה. קבל אחד, למה לדלג? עכשיו הוא צועק, עכשיו בתאי מיש, למה לדלג? עכשיו הוא שואל אותו, למה לדלג, אחי? זה כולה קטע, אני שומע. כולה קטע קטן, למה לדלג? ברוך אתה אדוני. לנו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בקיצור, רבותיי, המרוקאי היו לידו באומן. אצלו, אה, ויומר, איך ראית ויומר? שיגיע אותו. פתאום בא לו איזה ברסלב למרוקאי, אמר לו, אחי, תשחרר אותו, אחי. ויומר ויומר, פה זה אומן, אחי, זה רבנו. זה הכל שחלים ובלבולים, אחי, זה דמיונות. אתה מכניס כאן אנפין חשוכין דלא מהירין, אינסטלטורין דלא צינורין וקליפין דלא מנצנצין. אני שולח אותך לגנזין דלא מהירין, אחי. שאני לא אקבור אותך ליד רבי נתן, אחי. צע, אחי, צע, אתה משחרר פה את האווירה, צע, אתה מכניס כאן אווירה של דינים, כפר עליך, לך למרוקו. אלה קיבלו הבטחה מרבנו הקדוש. הם רגועים! אנחנו יש לנו הבטחה מהשם יתברך! מה הבטחה, רבותיי? השם יתברך יודע שאנחנו לא מאמינים לו. לא מאמינים לו. לא מאמינים. אז מה הוא עושה? נשבע? כמו היום הזה שבא. הוא נשבע? חי אני נאום השם. קוראים את זה בנעילה. להגיד לך, ידידי יקר, אל תפחד. אתה יוצא בשמחה. אם אתה תהיה בסדר, ואני אסביר לך מה זה בסדר, בסדר, אתה נשבע, כן? אם אתה תהיה בסדר, תנהג יפה, תהיה לטוב, ותדע מה זה לעשות תשובה לאט לאט, נסביר בלי נדר. בזמן שיש לנו ועל קצה המזלג, אבל אם אתה תדע לצעוד בדרכים ישרות,
אתה עובר גלט, אחי, אתה עובר לשנה תש"פ, תהיה שנת פריחה, שנת פדיון, הרבה כספים, יהיה לך פרנסה, יהיה לך חווה על הזמן, שנת ביטחון פה לטובה, יהיה לך הכל הישועות, אל תפחד. היום הייתי באיזה סמינר, הם עשו על התש"פ, אולי איזה 30, כבר בלי קשר, אתה יודע, שנת שיתוף פעולה, זה כבר כל דברים כאלה. כן, בוא, בוקד, תקדמו חבר'ה שם אנשים בהגדה, אבך, אני אתדלק בינתיים. חיים, חיים, דויים. חיים, חיים, משה, שצריכים אותך בצלת השיעור, משה. אני משאיר הלאה. מחיאות כפיים לגבי שלנו היקר, רבותיי. יהודי אהוב, אהוב, מוסר נפשו, מתוק בדבש. שיבטנו שנה טובה, גמר חתימה טובה, ימלא כל חסרונו, כל מי שעוד ליבו לטובה, בעזר השם, בקרוב מאוד שורות, ושהפעם יהיה בעזר השם יתברך בקלות ובשמחה. והנה מוריי ורבותיי, אני ממשיך הלאה. אז בקיצור על המעשה, צריכים ללמוד בחבר'ה האלה. איך הם בטוחים? רבנו, נגמר, נגמר, הם בטוחים, והכל בסדר. כאן מבטיח השם יתברך רבי ישראל, נשבע לכם, חי אני נאום השם, כי לא יחפוץ לעומת המת, כי בשובו בדרכם וחיה, עד יום מותו אחכה לו, עד יום מותו. הרבה אנשים יש להם פחד מהקטע של בן אדם לחברו, אני אדבר קצת בן אדם לחברו, אבל לפני כן אני אזכיר לכם ספר שנקרא סידורו של שבת, המפורסם. הוא כותב שם דבר שינחם אותנו וירגיע אותנו, כי יש הרבה אנשים שלא זוכרים במי הם פגעו. לפעמים אתה יודע, יש אדם שיש לו תקופה בחיים, זה תקופה מרה. זה נקרא ימי אהבה וימי שנאה לרבנו תם. יש ימים שהם בעייתיים, ואז בן אדם על כל העולם מקלל את זה, צורק על זה, וזה, אתם יודעים, אנשים בכל מיני בלבולים ועניינים. זה תקופה של משבר. ושם בזמן הזה יכול להיות שהוא נפל עם הרבה אנשים בקטע של בן אדם לחברו, ואז הבן אדם מפחד, מה יהיה? תשמע, יש הרבה אנשים מקפידים עליי. אומר הסידורו של שבת, תשמע טוב. בתוך הבן אדם לחברו יש סבי דינים. יש גם בן אדם לחברו וגם בן אדם למקור. קודם כל, נכון שיש דעה, דעת הריף, ידוע, דעת הריף על העין יעקב, זה לא הריף הראשון, אחד הראשונים, זה הריף אחד מהאחרונים, כן? רבי ישעיה פינטו, הוא אומר שאם אדם לא נמחל לו בן אדם לחברו, אז גם בן אדם למקום לא נמחל לו. הלכה לו כבודו, כתב הרב בחבד דעת מפורש, בשם הרן אחידה, ועוד הרבה אחרונים, שרי למראה, מחילה, ימחל לו מה? ככה ליש את האנשים שלא יכולו לעשות תשובה, שאם לא מתחפר בן אדם לחברו, אז גם בן אדם למקום, דם יש את האנשים, עד יש, הלכה למעשה, בטח שנמחל, בן אדם למקום, זה בן אדם למקום, בן אדם לחברו לא נמחל. אומר הסידורו של שבת, גם בבן אדם לחברו יש צווי דינים, יש דין של בן אדם למקום, שהקודש בוח הוא ציווה לא לצער את החבר, לא לקנטר ולא לעונות וכל הדברים האלה. ודבר שני, המחילה מצד החבר. הוא אומר, אבל אם אדם יהיה אמיתי, ויעזור בתשובה שלמה, ויקבל על עצמו מכאן ולהבא להיות יהודי טוב, אז גם האנשים שהוא לא זוכר שהוא פגע בהם, או שהוא פגע והוא לא מוצא אותם, ייתן השם בליבם, כך הוא כותב. אזור זה הכל שערים, שער יהודה לפרק 60, משהו כזה. כך הוא כותב, הוא אומר, ייתן השם בליבם, וימחל לו מחילה גמורה, וכדאי יואב רחמן לסמוך עליו בזה. זאת אומרת, אתה תעשה, גם ראיתי את זה בשומר אמונים של רבי אהרון רטה, אומר שאתה תעשה תשובה במקסימלי, השם יתברך ידאג לך לכל, אל תפחד. אתה תעשה תשובה שאתה יכול במקסימלי, המקסימום שאתה יכול, והשם ידאג לשער בסייעתא דשמיא. הנה, ברוך השם, הכל קל. אז מה אתה בלחץ? תהיה רגוע, הכל בסדר, נשמה, הכל נמחל. אלא מה? נגיע לנקודה. יורדים מהמלאכה של המלך, יורדים בחזרה לימי החול, הכנה ליום כיפר.
ומה כולם מדברים עכשיו? בדרך כלל רובם, רובם של המשגיחים, רובם של בעלי המוסר וכו', ואפילו בחסידויות, לשים דגש טוב, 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 ענייני בין אדם לחבר. ולכן מספרים לך סיפורים על החופץ חיים, שבליל יום כיפר הוא ישב עם איזה יתום אחרי התפילה, אחרי שיר הייחוד. הוא ישב איתו כל הלילה ודיבר איתו, ודיבר על רוחו, ועודד אותו. עד הנץ, עד הנץ, הוא נחה אחרי זה רבע שעה ובא לתפילה. שואלו אותו, אבא, שואל הרב יצחיים, כבוד הרב, מה, כל הלילה? כל הלילה עם יתום וזה, בסדר? שעה ישבת, שעתיים, יום כיפר גם, יש תפילות. אומר, אני מוכן לוותר על כל התפילות, העיקר לשמח לב יתום, ככה אמר הרב יצחיים. אומר, כל העניין של יום כיפר זה להיות בן אדם טוב. הנה, אני עושה את זה, בן אדם טוב. פעם אחת לא היה היתום הזה, הוא חיפש את הרווקים, הוא קרא לכל הרווקים, עשה להם ועד. ועד בליל יום כיפר אחרי התפילה. ועד שנקרא נפשנו חיכתה להשם. ככה, מה פשט? שעד ידאג, השידוך שיגיע, עד פחד. אתה עכשיו בוחר שאין לך אישה, עוד שנתיים תפגש שיש לך, עד פחד, יהיה בסדר, עד פחד. שמור את הדמעות האלה, עד פחד. כן, מה שאומרת הגמרא, שרוי בלא אישה, שרוי בלא שמחה. כן, אז אומרים בבריסק, שרק אדם שמתחתן הוא מבין כמה הוא היה שמח שהיה רווק. כן, זה שרוי בלא אישה, עכשיו שרוי בלא שמחה. זה הלמדונות בעניין, כן? שרק אדם שמתחתן מבין, כמובן, חוץ מאנשים שנמצאות כאן, לא עליהם, הם בסדר, כן? לא עליהם, אני מדבר, הכוונה על החברות שלהם. בקיצור, לא משנה. רבי ישראל, מה שלא יהיה, החפץ חיים היה מעודד, מעודד וכולי, אבל, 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 רואים, רואים, שמים דגש, דגש על בן אדם לחברו, ומה זה בן אדם? אש, מדברים על זה באש, עכשיו קצת מייאש, למה מייאש? כי אתה שומע סיפורים חבל על הזמן, אני היום שמעתי סיפור, אני הייתי עכשיו ברעננה, ואחרי זה הייתי בקריית אונו בגני תקווה, ובאתי לכאן. עכשיו אני שמעתי סיפור, אני דיברתי בן אדם לחברו ברעננה, וסיפרתי להם על איזה סמינר כאן בבני ברק, סמינר בבני ברק, ש-14 בנות מהכיתה לא התחתנו. הגיעו לגיל 22 בערך, ואף אחד לא התחתנה. הם הבינו שהם פגעו באיזה מורה אחת, הם עשו ועד, מה שנקרא, כאילו עשו בכוונה איזה מסיבה כזאת. הזמינו את המורה וקנו לה שם כל מיני דברים, מתנות, ממתקים, ארונות, שטיחים, שולחן, כיסאות, שטיח, תנוג, סכונת גבישה, מורדת שלה, הביאו לו את הלטיזכן מתנה. אמרו לה, מורה, אני מקשיב, סליחה על כל מה שעשינו לך, היא סלחה להם. מאותו יום, משה, הראשונה שהרגנה את זה, התחתנה, התרסה, טק, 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 שתבח שמול, 14 חתונות, בשנה אחת. אני יוצא, מספר לי, אברך משם מרעננה, אומר, מה, יש פה עוד סמינר בבני ברק, ספרדי, ספרדי, בלי להזכיר שמות, אבל סמינר ספרדי. לא משתכנז, כי יש בו הרבה ספרדים משתכנזים. שגם היה קטע כזה בסמינר, עם איזה כיתה, שגם לא התחתנו. אומר, לא התחתנו, אומר, הם גם פגעו באיזה מורה, כנראה הייתה איזה מורה מחליפה וזה, עוד פעם עשו איתה את זה, הוא אומר, אחת אחרי השנייה, אומר, אחת רק התחתנה, אבל 4 שנים בלי ילדים. אומר, כולם התחתנו וזאת, בלי ילדים, נולד הבן, השתבח שמולד. הרבה זה, זה סיפורים פשוטים ואמיתיים, כי אנחנו מאמינים, כי ברגע שיש בן אדם לחברו נגמר, בן אדם לחברו זה קפדה שהשם ישמור ויציל. סיפרתי לכם הרייבד, הרייבד של הידה חרידה פישר, הוא היה אחד בגדולי עולם. הוא היה צדיק יסוד עולם, פעם אחת עבור תולדים תורה, הוא היה יושב, לומד, לומד בהתמדה, 12 שעות, 13 שעות, והיה שם ריפוד בצבע לבן בבית הכנסת, המכנסיים של השחורות היה נדבק לריפוד ועושה את הכיסא שחור. פעם תעבור תולדים תורה, אתה עושה לנו פה את הכיסאות מנומרים, אתה יודע, שחור לבן וזה, שלא יצביעו בסוף כחול לבן, אתה יודע, שלא יהיה בלגן. אז לכן תעבור תולדים תורה גם באשקופה וגם בהנהגה וגם בהלכה. בסוף אמרו שיש לו כיסא מיוחד שלו, זה הייתה לו התמדה, אש, מה זה הרב פישר, הייתה לו התמדה, עוד שהוא היה ילד, הייתה לו התמדה, הצורה ביותר, סיפרתי לכם שפעם אחת אבא שלו היה חולה שהוא היה ילד צעיר, חזר לישיבה, אמא שלו אמרה לו, כדאי לך מאוד ללכת להיפרד מאבא, כי אבא גוסס. אמר לי, מה תפרדי, אבא יחיה עוד הרבה שנים. מה, מה פתאום, אבא גוסס, דרך, לא, אני הולך לישיבה, אבא יחיה. את תראי שאבא יהיה בלילה ויוכל את ארוחת ערב. באמת, הוא חוזר בלילה. מה התברר? שאבא במשך היום התחיל להחלים. עכשיו, אבא היה מונשם מורדם. ואבא התאושש בשעה 18:00, ואמרו שבגלל שהוא התאושש לא כדאי שישאר, כי יש כאן הרבה זיהומים, שילך הביתה. הלך הביתה, ב-12 יותר התאושש, רצה לאכול ארוחת ערב, בדיוק חזר רב פישר מהישיבה. אמא קרא לו, אמרה לו, רבי יעקב, בני, תגלה לאמא על רוח הקודש קצת. אם ראית את אליהו, תגיד לי את המספרים של הלוטו. אם כבר אז, אתה יודע, תגלה, תפרסם. הוא אמר לאמא, לא אליהו ולא כלום, אז מה היה? הוא אומר לאמא, פשוט מאוד, היום שאמרת לי את זה, אני הייתי אחרי 17 דפי גמרא, יותר נכון, דקדוקית 17 דפי גמרא. כן, אני דורש גם אצל חילונים, עוצרים אותי, שלושה, רב, שלושה, שלושה. לא שלוש, שלושה, ככה מישהו אמר לי הרב. עכשיו, לא שלוש, שלושה, ככה עושים ראש, שלושה. אז אחרי אמרתי לו, שלושה, ככה, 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 ככה. לא שלוש, שלושה, כן, הוא רואה, הוא הקפיס את הראש. טוב, בקיצור, ה-17 דפי גמרא, ואני, אחרי מה הישג, הקדשתי את זה לאבא. רפואת אבא. ואני בטוח שמה-17 דפי גמרא, אבא יחיה. באמת, קם לתחייה אבא, חבל הזמן. רבותיי, הוא לא חזר לבית חולים, הכל היה בסדר. וכמה הוא חי? 17 שנה.
17 שנה, זה היה אחרי שהוא למד, אם זה היה לפני שהוא למד, עד עכשיו היה חייל, לא רוצה למות. בגלל שהוא הקדיש לו את הלימוד אחרי, לכן זה רק 17 שנה מצאי. אם עד זה לא עכשיו, הוא לא רוצה לעזוב, הוא נפטר ואבא לא. עד כדי כך. כוח של הרב פישר, אז פעם בא אליו איזה אחד, אמר לו, ודרב, אני סובל, יש לי צרות ואיסורים ובלגן ואשתי והילדים, והילדים ואשתי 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 והילדים ואשתי. והפרנסה, ועם עצמי אני לא מסתדר, זה הכי קשה. אמר לו הרב פישר, אם יש דינים על האדם ושמותו, זה רק בין אדם לחברו, תבדוק. הוא הלך בדק, אם הוא פגע באיזה ילד, היא פגע אולי, אולי בגננת בשעת ריכוז, שאמרה לו שבת שלום ציון, אז הוא לא חייך לאבא של שבת אולי, אז הוא ביקש סליחה מאבא של שבת. הוא אומר שאולי הכתר של שבת שלי היה יותר גדול משל ורד. אז בקיצור הוא לקח את הוורד והכללית והחזיר את זה לגננת. קיצור, הלך קנה קרמבו לכל החבר'ה שלו בגן, הם בני 40 כבר. להחזיר להם את הקרמבו של הזה, של השעת ריכוז. אמר לו הרב פישר, כבוד הרב, אני מבקש מחילה, הרב, לא פגעתי באף אחד. כולם אמרו לי, לא יודעים מה אתה רוצה, היית אחלה בחור מהגן, עד עכשיו לא פגעת בסבוב. אמר לו, לא פגעת באף אחד ויש עדיין צרות, לא יכול להיות. אז כנראה אבא שלך פגע במישהו, ובגלל זה אתה סובל, בגלל שאבא שלך פגע במישהו וזה עבר אליך עד כדי כך. אמר לו, כבוד הרב, חסר עבירות שאני אסבול בגללם? מה, רק בן אדם לחברו? אמר לו, שמידת הדין מתוחה על האדם זה רק בן אדם לחברו. אז תבדוק, אולי אבא שלך פגע. תבדוק, אולי אבא פגע! איזה פחד פרדים. סיפרתי לכם על אחת שהייתה בישיבה שלה בקהילה של הרב שלום מרוש הצדיק בירושלים, והיא ברסלבית, חבל על הזמן, ברסלבית בודדת על העצים, צועקת עתה, גיבלת וזה, חבל על הזמן, חבל על הזמן. מה חבל על הזמן? באורות, יש לה כיסוי ראש נענה נחמן, יש לי תוקד, חבל על הזמן, כן. היא באורות, חבל על הזמן. טוב, בקיצור ככה. שימו לב טוב, נשואים 10 שנים, ובעלה ברסלב חבל הזמן, צדיק מתבודד, שומר על העיניים, צדיק, ואין ילדים, אין ילדים! הלכו לרב שלום, אמרו שם, תבדקו בן אדם לחברו. בדקו בן אדם לחברו, אמרו לו, שמע הרב, מאז שחזרנו בתשובה לא פגענו באף אחד. תודה רבה, תודה רבה. מה לפני? נו יו, מה לפני? תודה רבה. מה לפני? אמרו לו לפני, מה? תבדקו לפני, עכשיו במי פגעתם? עכשיו זה רבותיי, זה סיפור השם ישמור ויציל. זה סיפור, אתם יודעים, הלשון שלי היא צרורות, ואני בטוח שאני הרבה דברים שסבלתי בחיים זה בגלל בן אדם לחברו שהיה לפני שהתקרבתי לבולוז'ין, זה שהייתי כאילו בקומרנה. אני לא אשכח, עשינו פעם אחת בחרוזים, מסתלבט על אחד אחד, רבותיי, 40 איש בחרוזים, מסתלבט אחד אחד, באגודות הכי רגישות. כי היום אני חושב על זה, א', איזה גאונות, חבל הזמן, איזה חבל הזמן. וב', איזה פיצוצים קיבלתי, חבל הזמן, איזה פיצוצים קיבלתי. טוב, השתבח שמולד. כי איזה רבי ישראל, מזדהות, ספר לכם משהו יותר לפרוטרות, כי אין זמן, אני רוצה להגיע למסר, כן? מאוד מעניין, יותר מסיפור אישי שירד לחלל ועלה והביא הגלה של דיה, יותר מהדברים האלה. כי איזה רבי ישראל, נמשיך הלאה. אז תתלה בזה, בין אדם לחבר, תתלה בזה, קיצור, היא אמרה כבוד רב, אני אבדוק. הלכה בדקה, במי פגע, בחברה של הלימו, בחברה של החופית, ימית, כל השמות שלה, תנשמת, לטעה. קיצור, לא פגע באף אחד. חופית אומרת הכל מחול, ימית אומרת גם הכל בחול בים, הכל בסדר. אז היא אמרה לרב שלום ארוש, שהייתה לה מורה, שהמורה הזאת הייתה חולה במחלה, לא עלינו ולא עליכם, והיא הגיעה לבית ספר שהיא חולה, והיא פעם נתנה מחברות לבדיקה, היא לקחה מחברות לבדיקה, והיא, התלמידה הזאת, היא לא היה לה מחברת לבדיקה, כי היא לא עשתה את השיעורי בית ואת כל החומר, והיא אמרה לה, כאילו היא נתנה לה, שהיא למחרת באה להחזיר את זה, אז היא אומרת, אני מצטערת, לא מצאת את המחברת שלך, היא אומרת, לא נורא, מורה, לא נורא, אני מוכלת לך, לא נורא. היא אומרת, לא, מה פתאום, היא לא רוצה לגזול לך את המחברת, אני אחפש. ואז למחרת היא חזרה ואומרת, תראי, קחי 5 שקל על המחברת, ואני חיפשתי והפכתי את כל הבית, אפילו שלא הרגשתי טוב אתמול, אני הפכתי את כל הבית עם הילדים שלי ואת המיטות, לבדוק איפה המחברת, אני מצטערת. אז היא אומרת, כבוד רב, יכול להיות שזה זהו? בטח, יכול להיות שזה זה, בטח. תחיל לבקשש ממנה סליחה. היא הלכה לבקש ממנה סליחה, היא כבר נפטרה. לא במחלה, יצאה מהמחלה ונפטרה משהו אחר. היא הלכה לקבר שלה, עם 10 אנשים, לבקש מחילה. כשהיא מחילה, רבותיי, 9 חודשים, בן ובת תאומים, יש את הבא שמולה. בן אדם לחברו זה אש. הסיפור שלי, כבודה מכירים מההרצאות, אין זמן עכשיו לספר אותו גם. בן אדם לחברו אש, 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 בוערת. הרב יוסף מספר סיפור ידוע. שאיזה אחד הגיע פעם אחת לביתר, או לא לביתר, או קירת ספר, משהו כזה, הגיע לבורט, הוא היה קרוב משפחה של החתן, בן דוד, אחיין, משהו כזה של החתן. הוא מגיע לשם, והוא ראה שם את חבר שלו מהישיבה. אומר, יו, לא מאמין, זונדל. אומר לו, מה שלך, שמלקה? ברוך השם, תגיד לי,
איזה יופי. התחיל לדבר, רגע, מי אתה? אומר, אני דוד של החתן. ומי אתה? אומר, אני אבא של הכלה. יואו, איזה עולם קטן, לא מאמין. כן, בלי, התחילו לדבר וזה, ואז תוך כדי שמדברים, הזכיר הדוד של החתן לאבא של הכלה, אתה זוכר את הפעם הזה שהכניסו אותך לארון, וצחקו, ואתה אמרת, לא, תזיעו אותי, וזה, צחוקים, היה. פתאום אני ארצי דיירו, אבל אני זוכר את זה, ועד היום אני לא מוכן למי שעשה את זה. עכשיו, מי עשה את זה, זה היה הוא. אמרו לו, עברו 25 שנה, הוא לא יכול להחזיק את זה עליו, הוא אומר, שפה מכילה, זה שסגר אותך במקרר, נתקו לו המילים, רוב פחד. אבל זה שעומד לידך, ממול. כאילו זה לא אתה. לא אתה סגרת אותך. אמר לו, זה אתה? לא סולח לך ולא מוכל? פתאום, יהיה בלגן, הכל בשקט. לא, מה שמה, תמחל, תמחול, תסלח, על חשך אתה מפניך בפריקת הרור, תראה. קיצור, ישב עליו איזה 10 שמה, תמחל, מספיק, די, וזה, הכל בסדר, די, נו, מחול, די, מבטיח לך, לא עושה חצי יותר, מבטיח לך, פעם אחרונה, די. פעם אחרונה, את מרד. איי, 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 אמר לו, אין בעיה, אני מוכר לך, מכור לך. רבותיי, זה סיפור שסיפר אותו הרב יוספי, הוא אמר ששנה אחרי זה זכה הדוד לבן אחרי 26 שנה שהוא היה עקר. בן אדם לחברו אש! זה סיפורים מאוד מחזקים, אבל... זה גם קצת אומר, וואי, וואי. כאילו מישהו אומר מהצד, כאילו, מה קרה? יאללה, כאילו. זרקתי משפט, מה? בסדר, נפגע, כאילו מה? מבטר, שבת, אדם רגיל שבת, חזר בתשובה, נמחל. עשה תשובה, נמחל. בסדר, אז צריך קצת שיהיה יום הכיפורים, ואם זה קרה, אז צריך קצת ייסורים, קצת ביצוצים. אבל תסתכלו באלון, כתבתי על זה תשובה לבן אדם ששאל אותי, והבאתי בשם רב צדוק כהן מלובלין, בשם מרן החידה, בשם בני יששכר, שאם אדם עושה תשובה מאהבה, אין איסורים. והבאתי בשם מרן החידה, שאם אדם לומד תורה לשמה, אין איסורים. והבאתי בשם הרבה פוסקים אחרונים, ומביאים את זה ממקורות נאמנים על פי זוהר ועוד, שאם אדם לומד תורה בהצמדה, גם לא נשמע, אין איסורים. גם לא צריך כיפור. כל החילוקי כפרה זה על אדם שלא עמל בתורה. אדם שעמל בתורה, הסתכל יביע עומר, ביביע עומר כתב, הביא את כל האריזה וזה שמביא את התיקונים, מביא שם את הראשית חוכמה שאומר שצריך לעשות תיקונים, ואת התניא, ויגיד את התשובה וכולי, ואומר מחילה מכבודם שכל בעלי המוסר שהעתיקו את הרבנים הקדושים האלה ולא הביאו את הסוף של תיקוני אריזל, הרבנו אריזל בתיקונים המאחור, שהוא כותב שעמל התורה מעל הכל, ואדם שעמל בתורה אין צריך לכל זה. יביא אומר, אומר, וחבל שבספרי המוסר לא כתבו את זה, וכתבו לי, יש את האנשים, תעניות ועניינים כאלה. עשית תשובה מהווה, אין איסורים, גם לא צריך כיפור. כיפור, אתה יודע, זה בשביל שקרבת השם. עשית לימוד תורה לשמה, אתה מסודר. לימוד תורה בהתמדה גם לא לשמה, מסודר. זיכוי הרבים, מסודר. ועוד הרבה דברים. איסורים, מסודר. אחד הראיות, הגברה מסכת ברכות דפי אומרת, שאדם שלומד תורה איסורים בדלים ממנו. רגע, ואיסורים הרי מחפרים. אז כתוב שם ברב צדוק, אומר, אם איסורים מחפרים, והרי אדם שלומד תורה איסורים בדלים ממנו, אז תורה זה יותר מאיסורים. אז ודאי שהתורה מחפרת, הוא לא צריך איסורים. בחורי ישיבה מסודרים, בחורי ישיבה באים עכשיו לדין, בכיף, עוצרים טרפ כאילו ביום הדין, כאילו, אפשר לגן עדן אחי? תלוי איזה בחור ישיבה, כן, יש כאלה בחורים, כן, לפי התסבורת, אבל זה טרמפ הוא צריך. ולפי המכנסיים הצמודים, כן, אפשר, לוקחים אותך להרחבה. רבותיי, אנחנו נדבר על זה, בגלל שם יהיה זמן. רבי סייז, אני שואל, כאילו, מה, עבודה זור, אה? שבס, קוידש, שבס, קוידש, תפילין, אתם יודעים מה זה אדם שלא מניח תפילין? קרקבת דלומנך, גמרא ראשונה, י"ח עמוד א', פושע ישראל בגופו. פושע ישראל בגופו. אם כן, מחטיא רבים אפילו, אפילו מחטיאי רבים, שיורדים לגיהנם ואינם עולים, בסדר, דרך אגב, כתוב ברבנו יוינה, אדם שמחלל את השם שאין לו כפרה רק מידה,
אז רבנו נענה כותב שאם אדם מזכה את הרבים, עשה חילול השם, יעשה קידוש השם. ואומר רבנו נענה, הרבה אנשים לא עושים לב, רבנו נענה, שאם לומד תורה, גם על חילול השם מכפר לו, לא צריך ביטה. זאת אומרת, אדם שלומד תורה רב מוישה, גם חילול השם מכפר לו, אין, אין מוות, אין יום המיטה, לא צריך את יום המיטה. הולך ככה בחייהם, חופשי, כדאית בחגיגה. איי, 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 אז זה השאלה, בסדר, אז בן אדם לחברו, וואי, אז בסדר, בן אדם זה רק משפט. ועובדה, סיפורים מפרידים, חבל הזמן. דברים שגדולי ישראל דקדקו בזה, שמעת רב חיים מויזר, מי לא שמע? חיים מויזר, הוא היה גויין הגאונים, כן, אומרים שהוא היה לו ראש, אומרים, הכישרון של הראש שלו היה, הוא היה יכול לחוס כמה דברים ביחד, זה היה פחד פחדים, רב חיים מויזר זה היה אבא של כולם, תראו רב חיים קניבסקי, שהוא מזכיר את רב חיים קניבסקי, שהוא מזכיר את רב חיים מויזר, תמיד בהתפעלות. ורב חיים לא מתפעל בכל אחד. ידוע שרב חיים קניבסקי תמיד היה מזכיר את רב חיים מויזר, הוא אומר, אבל ההתפעלות הגדולה ביותר, שכל מה שהוא היה גאון, הבן אדם לחברו שלו זה היה בגאונות. פעם אחת הוא עבר עם אחד הרבנים באזור וילנה, איפה שהוא גר, ואמרו איזה יהודי, הוא שאל אדם, אפשר להגיע לפושקינה 9? אז אמרו, שמה, אתה רואה במדרגות? כך ישר, אחרי זה כך ימינה, אחרי זה ישר, שמאלה, וזה המקום. ואז רב חיים מויזר, אחרי שהסביר ליהודי, אמר לרב שאיתו, תעשה טובה, תלווה אותו. תלווה אותו. הוא ליווה אותו. שהוא חזר, אמר לו, רבי, רגע, הסברת לו, מה העניין לעבוד עוד? הסברת לו. אומר, אני בוכה, את לא שמת לב, הוא קצת מגמגם, וראיתי שהוא מתבייש לדבר, גם איתנו. ואני פחדתי שהוא לא ידע טוב את כל הפרטים שאמרתי לו, ואז עוד פעם הוא יתבזה ויגיד ויתבייש וכו'. בוא נחסוך ליהודי את הביזיון הזה. לך, קח אותו, קח אותו, קח! איזה גדלות. איזה גדלות, איזה בן אדם. דרך אגב, פרצקי לוינשטיין פעם שאלו אותו, הרב שלום שבדרון היה עושה כל אלול 40 יום דני דיבור. מי אלול עד מוציא עם כיפר? הוא היה מדבר במכתבים, רב שלום, הוא היה מדבר דברים מצחיקים גם במכתבים, כן? היה כותב דברים, כאילו, הכל בתירה, כאילו מכתב שאנחנו עושים דני דיבור ורוצים לדבר, כאילו, אז והאוכל לא טוב, אז בן אדם קוראים לי אשתו בפסוק בפרשת המן, נפשנו קצה בלחם הקלוקל, וזה מסביר לה, כן? פלישתים עליך שמשון. כאילו מה זה, אבנים מכאן תאכלות, מה זה גברת? זה בחיזבאללה יש כאלה אבנים, שאתה בא עכשיו מולד. אז אנחנו בדני דיבור, כאילו, אני, אז ככה אני מדבר עם אשתי. ביפה, בנעים, בנועם. אבל, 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 דרך אגב, יש רבנים שהם לא בעד תענית דיבור, כי אומרים שזה מביא עצבים. כן, דרך אגב, מביא עצבים. כן, זה כמו שהולכים בנטילת ידיים, כן, כל המשפחה יושבת, ואז כאילו מלח. אבא אומר, ברור, איי, איי, איי. כאילו, דוד המלח. הוא זה, איי, למה אני? הוא יהיה. איי, או, או, איך? שהוא ילך, כאילו אני כל הזמן הולך, כן? מדברים ככה. בקיצור, חיברו שפה. המציאו שפה וכאילו לא מדברים. שפת המוצי. קיצור, רבי ישראל, אני חוזר לנקודה שלנו, חוזר לנקודה שלנו. זה באמת פלא פלאים פה הנקודה הזאת, פלא פלאים. אתה שואל שבדרון, 40 יום תעלי דיבור, כל היה במכתבים. אז הוא הגיע לרב חצקל לוינשטיין, אמר לו, רב חצקל, איך אפשר לבאר מידות רעות? אמר לו רב חצקל, חיפשתי שנים ולא מצאתי אלא רק על ידי לימוד המוסר. ואז הוא הראה לו מכתב, בכתב יד של רב חיים מויזר, שכתב קבלות לראש השונה, תפשין, תף, לא תף, לא תפשין, כן? תפרש, אמר בכתב שהוא כתב לעצמו, יש לגדולי ישראל אמרו לעשות קבלות בכתב, החופץ חיים, יש מכתב של החופץ חיים בגיל 90, השנה צריכים יותר חיזוק בשמירת העיניים. גיל 90. החפץ חיים, אבותיי, יואו, זה הסגות, כזה קדוש, גדולי דור. חפץ חיים, רב חיים מויזר אומר, לעיין כל יום שעה בספרי מוסר. הוא מסביר במכתב שהמידות זה כמו חבית מלאה בשמרים, שכל מה ששותים מהיין ולא רואים מה למטה, לא מרגישים שיש מידות רעות. רק כשמנענים את החבית, מרגישים את המידות רעות ואז דואגים להוציא אותן. הוא אומר, המוסר זה מנענע את החבית. זה מעלה את המידות הרעות למעלה, ואדם יודע לטפל בהם! כי אדם שלא לא לומד מוסר, הוא יכול להתחתן ופתאום הוא לא מסתדר עם אשתו, והוא לא קולט שבישיבה הוא לא למד מוסר. ולכן המידות הרעות צפו לו, וגם אברך שהתחתן שילמד הרבה מוסר. גם אישה צריכה ללמוד מוסר. כולנו צריכים מוסר. רבי ישראל, אז התפעלות מרב חיים מויזר בן אדם לחברו הייתה אש, אש, יוקדת. רבי ישראל זלמן מצר, רבו של הרב שך. כמה שהיה גאון, גדול, רבו של הרב שך, ימית על בידי כמו הרב שך. היה לו שיעורים בעיון, אבן האזל, מי שרוצה לראות, הסתכל את הגאונות של רבי ישראל זלמן מצר, ענק הענקים. מה הייתה הגדלות שלו, שדיברו עליה הכי הרבה? גאונות בבן אדם לחברו. הוא היה גאון בבן אדם לחברו, גאון, גאון.
פעם אחת ספרים שבשיעור הוא היה הרי מאוד מאוד בקי, מאוד בקי, מאוד. הוא מסר שיעור, ואז אחד האחרים אמר, כבוד הרב, השפת אמת לא אומר ככה. אז רבי סר אמר לו, שפת אמת יש לו את הדרך שלו, ואנחנו אמרנו את הדרך שלנו. עכשיו בחיים הוא לא עושה כזה דבר. כי אין מצב שהוא היה עושה איזה מהלך נגד אחד האחרונים, הוא היה נגד זה. כאילו אליך, אדני, יש לי מהלך כזה, יכול להגיד, אמר, שפת אמת יש דרך שלו, אבל דרך שלי. אז שאלו את רבי סר, זה המצר, כבוד הרב, מה זה הקטע הזה? הוא אמר, השפת אמת לא אומר מה שהוא אמר בכלל, שפת אמת אומר בלי כמו שאמרתי. אבל פשוט ראיתי שהגיע אחד הגבירים לחפש חתן. והוא, זה שהצביע, הוא אחד כזה שהוא צריך באמת אחד עם כסף. ואני רציתי שאותו אחד יראה אותו שבאמת הוא משתתף ויודע, הוא אומר, שמע, שפת אמת וזה, אז לא שהוא צודק או לא צודק, סתם, ראה ספר. זה גם טוב, רק את ההקדמה. קריחה, ראה שקוראים לספר שפת אמת, זה גם דבר, קודם כל הוא רואה. זה מעלה, חתן רואה. איזה גדלות. בסוכה הם פעם אחת ישבו, אחד הבוחרים אמר לו, כבוד רב, כבוד רב, הקשה להם איזה קושייה, בקיצור יצא שהקושייה שח מפורש, וכולם אמרו, מה, הרבי סר זה המצר בסוגיה, לא יודע, שח מפורש, שח מפורש בסוגיה. כשנגמר, סמר להם, חבר'ה, אני ידעתי שזה שח מפורש, לא קושייה משהו, הקשה, זה שח מפורש, כן, ידעתי את זה ועל זה דיברתי. אז מה קרה? אומר עוד פעם, פשוט הבחורצ'י כזה שאמר את זה, הרבה בעלי בתים ישבו בסוכה, רציתי לחבב אותו בעיני בעלי בתים, שאולי אחד מהם ייקח אותו לחתן. גאון, גאון בבן אדם לחברו, גאון בבן אדם לחברו, אתה יודע, חבל על הזמן. רבי סר זלמן מלצר, שימו לב טוב. הוא הלך להוציא את הספר של אבן העזל. לא זוכר איזה כרך, למדנו ביחד חברות, אני לא זוכר איזה כרך זה היה. זה של דרב שח, אבל הוא נפטר. בלילה לפני הדפוס, הוא דפק להגיס שלו. בדלת. הוא בוטח שלוש בלילה, צ'ימיקי, צ'ימיקי בידיש גילי, ווזנטרחץ. אמר לו, תגיד, לגבי הרמב״ם, יש לי איזה רמב״ם לשאול אותך, מה דעתך, מסכים? הוא באמצע הלילה, מסכים אחי! הלכה כמותך? אין רש למתת, הלכות קריאה שבע למיטה. פורש יש לך רעה משם, שאני רוצה לישון וזה נכון. טוב, אשתו אומרת לו, גיסה רוס, הוא אמר לה, בספר כתוב שהתייעצתי עם עוד גיס באיזה רמב״ם, וכתבתי שם שהוא הסכים עם המהלך ואמר שזה בסדר. פחדתי שהגיס השני ייפגע, לכן לפני הדפוס דיברתי גם איתו באיזה רמב״ם שלו ישקר, והסכים איתי והכל בסדר. איזה עדינות, יואו, יואו, השתבח שם, איזה עדינות. איזה עדינות, איזה עדינות. למה בן אדם לחברו אש, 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 רבותיי. ויש עוד הרבה זמן לדבר בן אדם לחברו, אבל אני רוצה להגיש את המסר שלנו. למה זה כזה אש? מה יש בזה? מה יש? למה זה יותר משבס, יותר מעבוד הזור? למה? מה הנקודה? מה העניין בזה? יש פה איזו נקודה שקשורה ליום כיפר, ולכן עושים איזה כזה רעש לפני יום כיפר דווקא. זה משהו שקשור לחותם, זה משהו בנעילה. כל הנעילה מדברת על בן אדם לחברו, למען נחדל מושק ידינו. כן, לדבר טוב על אנשים, להסתכל טוב על אנשים, להיות טובים לאנשים, דברים. זה מגזל, זה מגזל, זה מעונה דברים, זה מעונה בכלל. והשאלה צועקת כאן, מה יש כאן? יש כאן משהו מיוחד. אני אפתח בגמרא, מסרת ברכות ס"ד, הגמרא מפורסמת. תלמידי חכמים רבים שלום בעולם, שנאמר, בכל בנייך, לימודי השם ורב שלום בנייך, אל תקרא בנייך אלא בונייך, אי שלום בחילך וכו', ספרדים שרים את זה. עד כאן. סליחה שאני שואל, תלמידי חכמים רבים שלום בעולם? לא שמעתי שרב חיים קניבסקי הפך להיות מגשר ולעשות שלום בית. וגם לא הרב עובדיה, ממילא הם היו באים אליי, אתה יודע, מדברים איתם, וזה, יש שלום בית, יאללה. באים הבעל והאישה. שחומס, לריב איתה, בום, לבנים, מה? עכשיו לראות רב, הוא לא יכול לדבר. הרב עובדיה נוריד לו אחד, הוא רוצה לצעוק על אשתו, הוא לא יכול. קם רב חיים, רב חיים מסתכל עליך באיזה מבט מלמעלה. רב עם אשתך. בועה. הוא הולך מהבושה, קונה לפרח. מהבושה? טוב, אבל לא שמענו שאתם לכם עושים שלום? אתם לכם עושים שלום? יש פה שאלה נשאלת, שאלה קשה ביותר. אז אני אעשה כמה תירוצים בעניין, והתירוצים האלה בעזר שם נוגעים לנקודה שלנו, ואנחנו נבין מזה למה עשו גדולי ישראל עסק. מה זה גדולי ישראל? כל רבותינו הקדושים, והתכלס, זה עבודת הימים הללו, בן אדם לחברו, אבל צריכים להבין כאן למה יש פה עניין בן אדם לחברו. הפשט אחד, שלא קשור ככה אלינו, מה הפשט תלמידי חכמים רבים שלום בעולם? מה העניין? סיפרתי לכם שלמדתי בחולון אצל מורי ורבי רב חיים רבי. תחיל רגע, גזר פה. רואה לי.
היה לנו טבח ישיש ונפטר בסוף, בסוף נפטר. הרבה זמן לקחת שהוא נפטר. הוא היה מבוגר, אבל עשינו חביתות בלי שמן, היינו מברכים על החביתות של הבורא פרי עץ. כשהוא נפטר, הרם אמר עליו שחביתותיו דובבות בקבר, כן, מרוב שזה עם שמן, גם בקבר זה צף. ככה אמרו עליו, הרם אמר עליו, אפילו הרם. אבל אחלה בן אדם היה, עיראקי של פעם, חבל על הזמן, מה איזה מתוק. הוא היה מכאן, אנחנו מתמלבים בשבע. הוא אומר, מה, הוא כבר בארבע, אחרי תפילה, אחרי שחית, אחרי מלכה, אחרי ערבית, אחרי ספירת העומר, את האנשים האלה. והוא שם לי שמנת, ושם לי חצי גיגי סוכר על השמנת. זה טוב, תאכל, זה מתוק זה, יבויה, תאכל. טוב, בקיצור, נפטר, נפטר, והוא אחלה בן אדם. הביאו פרסי. טבח פרסי וגם איש תחזוקה, גם טבח גם איש תחזוקה. טוב, קטן שכזה חמוד. והיה לו משקפיים. לא ראיתי כזה אוויר, רבותיי, של משקפיים. אבות, מה זה אבות? אתה יודע, יכלת לתת שם 800 עיניים, כאילו מהמשקפיים, עד שהוא רואה, יש 800 שדה ראייה. טוב, יום אחד הוא עלה לבית מדרש לתקן את זה מוזגן, ופעם ראשונה שהוא שמע כנראה בית מדרש שצועקים, יאי, וצועקים, וזה, וזה. אתה יודע, ויש כאלה חבר'ה בישיבה צועקים, אתה כבר צרוד, זה היופי, הגויין אומר שזה הזמרים של הקודש ברוך, הבוחר ישיבות, והבריחים שבלילה הם צרודים אחרי כל היום, אתה יודע. אתה מדבר איתו, אבא, כן, בטח, היה חדק היום, יש את הקול היפה, זה חבל על הזמן, זה הקול של השדרנים. אומר הגויין, הצרידות הזאת של התורה, זה הזמרים שלי. כך אומר השם יתברך, כך אומר הגויין בשם השם יתברך. כך אומר רב לזר בשם הגויין בשם השם יתברך. לדיוק. שלושה אנשים, יש לו שלושה דמויות. ככה, שימו לב. אז בקיצור, הוא עולה, הוא פתאום שומע את הצעקות. בבא, בעד בכתי, מה קורה בג'ונה? מה זה? למה סועק? למה נוברח? אז ראש טבעי התפסת אמרנו, נו, מה אתה אומר? קראו לו מנשה, קראו לו מנוצ'ר. מנוצ'ר? מה אומר? אומר, יפה, באמת, לומדים. אבל למה סועקים, כבוד רב? לא יפה. אנשים בחוץ שומעים כמו נביחות, כמו כלב לביה. כמו כלב לביה. רק השם הזה, כן, זה צריך אומנות. שימצאתי עכשיו. כמו כלב לביה. וח וח מקונה חור בראש, שער דם חור. כאילו ביידיש חור בראש. כשיצא החוצה, הרב שיבה אמר לי, אז אני תהי כזה, אמר לי, מה נגר מבין ביהלומים? נבח, חזור לשקשוקתך. יש להם ללידאים, יש להם את זה בגדול, אני אוהב את זה כל כך, את הציניות שלהם. שקשוקה. רבי סבא כתוב שזה הפשט תלמידי חכמים רבים שלום בעולם. זה הבן אדם בחוץ בא, בוא נעד מה הולכים הכל פה. אתה יודע, ויש כאלה, הייתם פעם בעלי תשובה למדי חברותה? בוא נעד באמא שלך, זה לא כך, אחי. שמע, אחי, אל תתחיל איתי, אחי, אני אומר לך, זה הרשב"א מפורש, אח שלי. אני אומר לך, זה הרשב"א, אני אומר לך, אם לא יהושע בעיניים ילכו אותו, אחי. ראית איך הבח יצא עליו, אחי? לא רואה בעיניים, לא רואה בעיניים. בח, זה אחד הקרישים, שמה מנים אחד. גם בהגאות, גם בטור, נוגע, אחי. ככה הם מדברים, ככה אני למדתי שם, ככה הם מדברים. כלי ראשון. אתה מפרט אלה שבאים טרי כאילו, שמתחילים כאילו עם היד? הוא לא עושה דעה, לא קוראים כולם ככה. הוא קורא קורבנות, הצורי והציפור, הוא התלהב מהקטע של היד. רבותיי, פתאום אש, הוא לא מבין, אבל מהרצות לא מבינים את זה, אבל כתוב בגמרא, תלמידי חכמים יביאו שלום בעולם, למה? כי כל יום יורדת לעולם שפע של מחלויקס. מי לוקח את זה? תלמידי חכמים. הם לוקחים את זה לתורה, אז במקום שיהיה מחלוקות בחוץ, מי לוקח את זה? בבית המדרש. זה הפשט, תלמידי חכמים מביאים שלום בעולם, על ידי שיש להם מחלוקות בתרא וכולי, בקדושה, ממילא המחלוקת יורדת לבית המדרש, ואין מחלוקות בחוץ, ישתבח שמו לעד. הכל הופך לקדושה. זה פירוש מתוק ויפה. אחד, שתיים. הזמן בורץ, אוי פעם, הזמן בורץ.
אנחנו נעשה שעות זמניות. תראו שני רבי ישראל נעשה הקדמה קצרה. אתם זוכרים פעם שאמרתי לכם? רגע, בואו נראה מה יותר חזק, האחרון צריך להיות הפיינט שלנו. בואו נראה מה יותר חזק, התירוץ השני או התירוץ הראשון. בואו נתחיל עם התירוץ השני. זוכרים שפעם אמרתי לכם את רבי ברוך מורדכי? והוא נתן תוקף ותפתח את ספר הזיכרונות ובאליו היא קורא. אתם זוכרים את הבורד שלו? אני אגיד לכם, מי שלא זוכר אני אזכיר. אמרתי את זה לפני שנתיים פה, אני מסתובב בטוח. שר רבי ברוך מורדכי, אתם מכירים את הסגנון, כן? תפתח את ספר הזיכרונות ובאליו היא קורא. אם אתה פותח, אז למה מאליו? ואם זה מאליו, אז למה לפתוח? איפה שלא תיגע בזה, יש פה קושיה. של החזקה, כן? תפתח את ספר הזיכרונות, מאליו היא קורא. אם זה נפתח, למה מאליו? אם מאליו, למה אתה פותח? אמר רבי ברוך מורדכי אזרחי, אומר כאן יסוד אדיר, אבל לפני היסוד הזה, ספר לך, הוא מביא יסוד מאבא ובן לחינוך הילדים, וזה קשור אלינו גם בהזדמנות. אני אביא לכם סיפור שסיפר רב שולם, סיפור ידוע של רב שולם, רב שולם, אל גרמגיד. רב שולם פדרון היה הולך ביחד עם רב עזרא ברזל. היו הולכים ביחד לסגור חנויות. פעם לא היה שירים חסידיים בכניסת שבת, ולא חצוצרות שיש לנו היום. הם היו הולכים עם חצוצרה. טי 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 שבס, יאר. היו במחנה יהודה שם באזור ארבע ספרים. ארבעה. דלת. ארבעה ספרים. שלושה היו סוגרים. היה אחד, דגוס קשה. אמרו לו שבת, הוא אמר אצלי שבת. לא נפל לסוגר, עד שלא בא המסתפר האחרון לא עוזב את המספרה, אין שבת. ככה יצא לו בסוגיה. טוב, רב שולם שבדרון ורבי עזרא ברזל, זה לא היה הרב בלוי והרב יודילביץ'. הרב בלוי והרב יודילביץ', היו מספרים אותו. עושה לו תספורת שהוא יתבייש לצאת, שהוא יתבייש לספר. שגם יתבייש לספר על התספורת הזאת. וגם לספר את האנשים. למי שהבין את הפשט בהתחלה. מור אמר חדה ומור אמר חדה ולא פליגה. רבי ישראל, אבל רב שולם יותר עדין, וגם רבי עזרא ברזל הם עדינים. שכנעו אותו, לא עזר. יום אחד באים ביום שישי, רואים החנות סגורה. מה קרה? שמעו שהבן אדם קיבל התקף לב. אמרו, השתבח שם מולד. כאילו, ברוך השם. הלכו לבקר אותו. טוב, הולכים לבקר אותו, הוא התרגש. הוא היה מבזה את הרבנים, הוא היה מדבר אליהם לא יפה. הוא אומר, אתם את שלכם אמרתם, מחיתם, אני לא שומע, בסדר, יצאתם בדחובה, ככה זה להם. טוב, בקיצור רבותיי, הוא התרגש מאוד שהם באו, הוא תשמע וזה, אמרו לו, שמע, בוא נעשה הסכם. אתה תקבל על עצמך לא לגלח בתר, ולא לספר בשבת, בכניסת שבת, ואנחנו נעשה לך תפילה מיוחדת על הלב. אמר, ואני אהיה בריא, אמרו לו, אתה תספר, חבל על הזמן. עוד השבוע, אתה עושה מדרגות, מרינס, חבל לך על הזמן, כאילו, בקדושה, כאילו. מרינס חסידי. כאילו מפה. דירוג בפה. פה בפה, היום ראיתי מודעה במקומון של בני ברק. הגיע ראש השנה. ומה עם הראש שלך? לציורים של פאות. זה כבר לא, אין לי מה להגיד, כאילו, זה לא, אין מה להגיד, לפיגור שכלי, זה לא, אין מה לענות לפיגור שכלי, כאילו. מגיע ראש שנה, כאילו, מה עם המקום שלך בגיהנום, כאילו? מה, אתה יודע? מה, את עושה שנה בלי להישרף, כאילו, מה? סתם ככה, אתה רואה שנה, הכל קר, הכל נעים, את לא רוצה פיצוצים, תחשבי על זה קצת, זה בראש, יש עניין גדול. מגיע ראש שנה, מה עם הראש שלך? חוי נרות. הלאה. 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 בקיצור מוריי ורבותיי, הבן אדם קיבל כוח, התחיל לספר, באמת חזר לעצמו, נהיה דתי. כניסת שבת באחד בצהריים, אין תספורות. הוא מחמיר עכשיו מחצות. כשדיברו עם טיבי, יש ממתת, עד מלחה קטנה, אין תספורת. מי רצות החמיר? אחרי חצי שנה, חזר ספר, ורואים שפע, מה זה, אנשים יצאו. אמרו לו, מה קרה? אמר להם, חבר'ה, אני גמרתי עם הדתיים. מה יש? מה יש? זו דרשה של רש"י רב שלמה פדרון בעשרת ימי תשובה כמדומה.
והסביר בזה על חטא שחטאנו לפניך בבלי דעת. אומר, אני חזרתי קצת ליהדות, והתחלתי שבת לשמור, היה משעמם לי, אמרו לי, שבו לבית הכנסת. אומר, הגעתי לבית הכנסת בשבת, ואני רואה שלט, לא לדבר בתפילה וקריאת התורה. ואני רואה שאנשים סוגרים עסקאות בשבת, בקריאת התורה, ולא בין גברה לגברה. אומר, ניגשתי אליי, אמרתי להם, חבר'ה, שלט, שלט! אמרו, שלט, שלט זה שלט. שהשלט יגיד מה שהוא רוצה. ואנחנו נעשה מה שבא לנו. אמר, זה בדיוק מה שאני טענתי לרבנים. שהם יגידו את שלהם. ואני אעשה מה שבא לי. ואם אני רואה ככה חבר'ה עם זקן ופאות וחבר'ה רציניים, שנראים מה שקרה יהודים חשובים, אז אני אעשה מה שבא לי. רבותיי, הוא חזר לסורו והתחיל לספר עוד פעם. בשלום ושבדרון, מאוד כעס. הוא הגיע לבית הכנסת הזאת. ואמר להם, רבי ישי, יגיע אדם עם זקן ופייס לשמיים ויגידו לו, ברקוביץ', ברקוביץ', שמע טוב, בוא לכאן, למה גילחת ביתר? אני ביתר, ברקוביץ'. איזה ביתר? אני הייתי מכין שונט. יש בעיה של תר בצ'ונט? אולי גילחתי איזה קולורבי לא במקום? אני הכנתי צ'ונט, מה? והייתי לומד שאר הדברים, כאילו מה, אולי? לא גילחתם את הר? אולי ברקוביץ' אחר? אולי ברקוביץ' הספר? לא, לא, אתה ברקוביץ', זונדל ברקוביץ'. אני, וגם בשבת, שבת? מה פתאום, איזה שבת? אני שמרתי שבת, כמו אחסידים, 26 שעות, כי מנן הוויה ברוך הוא. חבל על הזמן, היה שבת אחת 48 שעות, נרדמתי. לא, לא, אתה דיברת על בית הכנסת. זה, כן, אני עשיתי תשובה. כן, כן, אני יודע, עשינו איזה עסקה בית הכנסת, ואחרי זה עשיתי תשובה, ועשיתי איזה תשובה. אומר, צדיק, עשית תשובה. יהודי הזה ראה אותך ככה, זה חילול השם. ובגללך הוא הלך, בגילך ביתר, וחילל שבת. אומר רב שולם, על חטא שחטאנו לפניך ביהודים ובלא יהודים. הם לא ידעו. מדבר בית הכנסת, אתה יודע מה מסתכלים עליך? הרב זיברשטיין כותב שאחד הרופאים, פעם אחת הוא הגיע, הרב זיברשטיין יש לו הרי שיעורים לרופאים. אז הגיע ערב ראשון, ערב יום כיפר, אז הוא אמר לרופא, אתה מגיע לבית הכנסת? הוא אמר לו, אני עם הבית הכנסת גמרתי. אמר לו, מה קרה? הוא אומר, הייתי, פעם אחת באתי, ראיתי איך מדברים, שוק. הוא אמר לו, הייתי בביקור באיזה כנסייה. הוא אומר, ראיתי שם איך מכבדים את המקום. להבדיל, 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 אסור לקטרג. רבי ישראל. טוב, זה לגבי דיבור בית הכנסת. אני רוצה להגיד משפט לבחורי ישיבות, וגם לאברכים, אבל קודם כל לבחורי ישיבות. ואז להבריחים שזה בעצם הנושא שקשור אלינו. השאלה שלנו, למה בן אדם לחברו זה כזה אש? למה עשו מזה כזה עסק גדול? אבל קודם כל בחור ישיבה בקטע הזה של רב שולם שבדרון. שרואים בחור ישיבה מודרני. רואים בת סמינר מחפשת חולצות עם כתוביות, גרביים פרחוניות, תסרוקות צעקניות. וכל מה שמזכיר דת, הם אומרים, זה דוסים, דוסים. זה של דוסים. אני לא דויסית. שרואים בחור ישיבה עם מכנס צמוד שהוא לא נושם. הייתי בישיבה של מודרנים, הם לא מצליחים לעשות מודים. אתה יודע, הוא צריך לעשות מודים, הוא צריך לעשות קוד עד שהוא יורד, אתה יודע, שהוא לוקח לך שתיים ושעה, לא, נקרא לו. עזוב עכשיו את השוכנוך בסימן כף ב' שיש בזה בעיה גם בהלוך קצת עם מכנסיים צמודות, עזוב את זה עכשיו. עזוב את הקטע שלא מתאים בישיבה ואתה עושה רפיון בישיבה, עזוב. כשבחור ישיבה עובר ברחוב ורואה אותו חילוני, זה דתי, כאילו. הוא אומר לבנים, מסכן. הדתיים לוחצים אותו מסכן. הם לוחצים, הם חולקים, עד שהוא מחליק. ויוצא הסבון הזה. עוברים חילונים ברחוב ז'בוטינסקי ורואים טלוויזיה עם כדורגל ובחור ישיבות ככה. זה הפרעה נפשית א', בין זה חילול השם.
אם אי פעם אחד הילדים שראה, רצה פעם לחזור בתשובה, ואבא שלו אומר, תראה את הדסים יותר מסכנים, סוגרים אותם, חונקים אותם. חונקים אותם. אסור להם כלום. אתה יודע, הם מביאים אותם לבית ספר עם סדינים, וזורקים אותם בקרטון. אתה יודע, חילונים יש להם הרי דמיון מפותח, עבר על הזמן. אני הייתי בבית ספר... פולוז'ין. תשמעו מה היא אמרה לנו, אמרה, אני לא צריך להגיד אתכם. המורה אמרה לנו שלדתיים אסור להתפנות בשבת. פעם ראית את הפריט של הדתיים, גברת? זה גזירה שיכולים לעמוד בה? אני בתור ילד חילוני, נבלתי, אמרתי, יהיו, זה פחד להיות דתי. הייתה לי נשמה קדושה, כתוב שגדולי ישראל שלנו נשמה קדושה מאז שהם קטנים. אמרתי, וואו, אסור להתפנות בשבת? וואו, איזה פחד. אז אתה מתחיל לדבר, שמה, בן אדם זה, אז הוא בבית חולים, יהיו, איזה פחד, יהיו. הוא מוסר נפש, לא, לא נכנס שהוא רוצה, לא, לא נכנס. שבס. הם מפתחים את זה, הלאה, חבר'ה. רואה אותך בן אדם איזה מסכן, תראה את זה מסכן הזה, תראה. יש כאלה שלהם פאות ופוני. מכירים את זה? זה כאילו, זה סגולה לפיצול אישיות. פאות? אז יש כאלה בקטנה, יאללה! בדיל ויעבור. אבל יש כאלה, מה זה בדיל ויעבור? עננו, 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 מה זה? יג מידות! זה חילול השם. ועל חילול השם עם הכיפורים לא מחבר, צריך עם המיטה. חילול השם זה העבר הכי גרוע שיש. אמר, ברוך מותך, זה הפחד. המעיל הביקורת זה הפחד. שרואים איך אתה מתנהג בתור בחור ישיבה, ולומדים לך בחוץ, מעיל הביקורת, זה הפחד, זה פחד פרדים, רואים אותך בסמינר ומחפש את כל היום, אופנה, מודה, בלגן, נעלי אדידס, נעלי נייק, נעלי ניו יורק, נעלי גיהנם, נעלי קפקלה, נעלי נמרות הרשע. מה צריך אדידס? אבא שלך ראש כולל, אמא שלך עם זקן? לא, מסכנה, ראית? ראית איזה מסכנה, ראית איזה מסכנה, היא עושה. והם רואות סמארטפון. יש לך וואטסאפ? זה הפרעה בראש. זה הפרעה בראש, זה מוכר ברווחה. זה נקרא ילדות חצב, ראשי תיבות חסרות צעצועים בילדות. חסר להם קליקס, בימבה. המעיל הביקורי הזה, זו העבירה הכי חמורה שיש. זה מסוכן, הרבה ישראל. וכל זה מתגלם גם בפרט בבן אדם לחברו. שורים בחור ישיבה מקלל חס וחלילה, נדים, נדים! זאת אומרת, אתה עם כיפה, הלו? אתה יודע, הוא יכול לעקוף טרד, הוא אומר, מה עקפת? אתה יודע, דתי מזויף זה. הוא עקף אותך, כמעט הרג אותך. אני ארוג אותך ותסתום את הפה. כי יש לכם עניין לקבל באהבה, לא? אז תמות באמונה. נכון או לא? אנחנו דוגמה, בסדר, הם מנצלים את זה, כן? רבותיי יקרים, רואים בן אדם מתנהג לא יפה בבית? יש רכב שמפריע בחוץ. זה גם דוגמה. באמצע שיעור תורה הרכב מפריע בחוץ. כן, איך בן אדם בא לשיעור תורה ומפריע ברכב בחוץ. זה גם דוגמה למשל, כן? סתם. קיצור רבי ישראל, תן דוגמה שאתה מתנהג לא יפה. והכי הרבה, זה הכי הרבה, יותר מהמודה והאופנה וכל הבלגן, זה בין אדם לחווי רואי. יש לך שכנים בעייתיים, אפילו לא לך בעייתיים. אתה אברך והשכן שלך בלבט. יש בשכונה בנות, בנות סמינר. אתם יודעים, בנות סמינר היום יש להם ג'וק. ברוך השם, רובם רוצות בני תורה, אבל יש לך ג'וק כאילו, הם מתלהבות. לא, אני רוצה גבר שמפרנס. היא בת 16. מה מפרנס? היא אוכלת מסטיק מסט. מה יש לך מפרנס? מה? אין לזה אחד שמפרנס. חברה דבילית. דיברה עם החברה השנייה אינפנטילית. הדבילית והאינפנטילית באו לזאת המונגילית, שהיא תמימה. אז אינפנטילית ודבילית דיברו עם מונגילית, והיא אמרת, היא רוצה גבר שמפרנסילית.
וזה יכול להתקע במוח עקום. עכשיו, אם היא רואה בזמן הזה שלה, אז עכשיו זה בנות, בנות אתם יודעים, יש להם הרבה שכל כידוע. בגיל הזה. נשים דעתם יותר מאשר הגברים, כן? בינה יתרה. אז המוח מבולבל, מבולבל! היא פתאום ראה אברך מתנהג לאפה לאשתו, צעק על הילדים, בוא לכאן! צעק על הילדים, בוא לכאן! טרף אתה, ילד, טרף! היא שמעת אותו מדבר במדרגות, איזה ילדים אלה שהם קטנים, הם חמודים, בא לך לאכול אותם, שהם גודלים, אתה אומר, חבל שלא אכלתי אותם. היא אומרת, איך אברך מתנהג? זה אברך. זה אברך. זה אברך. מאליו. לכן התורה הקפידה הרבה על בן אדם לחברו. לאו דווקא בגלל בן אדם לחברו, אלא בגלל איך שאתה נראה ברחוב. וזה גורם לחילול השם, והחילול השם זה העבירה הכי חמורה, כמו שכותב רבני ייינה. ולכן יום הכיפורים לא יכול לחפר על חילול השם. ולכן יום הכיפורים לא מחפר על עבירות שבן אדם לחברו. זה תירוץ שני, זה ארוך, אבל אני רוצה לקצר להגיע לתירוץ האחרון. הרבה יסיים תירוץ. אז דרך אגב, איך זה מתקשר לתירוץ שלנו? התירוץ השני, תירוץ ראשון, מחלוקת עוד על העולם. תירוץ שני, תלמידי חכמים רבים של העולם, מה פשט? הם אחראים אם יש שלום או לא. למה? כי הם הדוגמה האישית לכל דבר. אספר לכם סיפור על הדרך. לפני כמה שנים, כשהתחלנו את הכולל, התקשר להם מישהו, הרב גלייזר, אתה בכולל? כן. שמע, יש פה שתי עבריינים פרדס כץ, מכות רצח, כמעט רבים. הם רוצים בורר, הם החליטו שאתה הבורר. אמרתי לו, הרי אני ממנה אותך לבורר, סוחט, מרקד, דש וזורק, לך הביתה. תשחרר אותי, עזוב אותי מאלה, אני שקית חלב, עזוב, תשאיר אותי נקי. לא, וזה, הם רוצים רק אותך, אמרו, תשמע, זה הרב גלעד. ותגיד להם שהרב גלעזר הלך לטבול באיזה נער מחוץ לעיר. נוסע למעיין, המשושים. אמר לי, הרב, אל תעסק את זה עסק, כאילו, תגמור את הנקודה, יש פה חסד עם אנשים, זה מכות, זה שתי מאפיות ובלגן, סדר, אמרתי, מאפה. בקושי מאפיות יש לי בכל הזה. אמר לי, הרב, את פחד הרב, הם אוהבים אותך וזה הכל בסדר, את פחד הרב, תרגע, הרב, אתה יודע מה זה בורר? בורק לו זה בן אדם, מילה שלך זה מילה. אמרתי, זה הפחד שלי, כי אני רוצה עוד לדבר עוד מילים בעולם הזה, כי אני פוחד שזה יהיה מילה וזהו, זה מילה שלך זהו, מילה מכאן אין לדבר. מזה פחדתי. קיצור רבותיי, קיצור הוא לא שם מה שלח אותם. אחרי 20 דקות אני קולט שתיים נכנסים לכולל, אתה יודע, אני החושך בכולל, הם סגרו את הפתע, כאילו, הוא נכנס, אין אור. בזה שיש מנורה, סגר את כל נתיבי האור, ענה ככה. ואחריו בא שני, לא נכנסו באותו פתח. ואני שמע ישראל, קראתי בחולף. עם העמקים קראתי לך השם, הצילני נא מיד אחי, מיד אסב, אסב ואחי. הר הטוב הזה והלבנון. קיצור רבותיי, עכשיו יש חבר'ה אברכים צדיקים אצלי, לא אכפת להם, עבריינים, הם לא... אחד אמר, קיפה, קיפה! אני אומר לו, סתום את הפה, קיפה! שלא יתנו שלך את הראש עם הקיפה! אבל מה הם שמעו? מחילה, מחילה. יש פה קיפה? יש למישהו קיפה? כן, בהתורת. לאט לאט הם שמו לב לאווירה. לומדים, זה. נראו איך לאט לאט. יורד להם. הם ישבו על הכיסא, ואני שחקתי כאילו הכל בסדר, שחקתי כאילו עם הספרים, שתי זה, ואמרתי לחברות שלי, הם לא הרבה זמן, כמה דקות. ואני שחקתי כאילו זה, גלגלתי עיניים קצת למעלה, וזה ככה, שיפרדו להרוג אותי כאילו. פתאום נרגעו. לא יודעים, אמרתי כן, בבקשה, אני איתכם. כן, לאט לאט, ברוגע, בישוב הדעת, לאט לאט, הכול יהיה בסדר, אני אומר להם, יהיה בסדר. בואו נדבר בנועם. בנועם. אז זה שישב לידי אומר, רבנו, אני... כיוון שנגעתי בך, הביא לי נגיעה. כאילו ניתוח לב עשה לי. זה נגיעה קטנה, יש לו אצבע כמו קונגו. כיוון שנגעתי בך, הלכתי רואה. נרגעתי. הוא אומר לחבר שלו, צ'יקו, אתה חושב על מה שאני חושב? אומר לו, רגע, אני גם מגב עליו. הביא לי גם נגיעה בכתף השמאלית, הרגשתי כמו...
יואב בן צרויה, שחררו אותו, השם ישמור להבדיל. שמו לי 400 שקל כל אחד. שמענו, תפנק פה את החבר'ה אחי, אנחנו נסתדר בעסקה, יהיה בסדר. עכשיו לך תדע מאיזה המעשרות של איזה עסקה, כן, נקח לך סמים, נטף, לך תדע מאיפה. מה קרה להם? מה קרה להם? עזבו שראו רב קדול, עזבו זה עכשיו. מה קרה להם? הגיעו למקום קדוש, תורה, תראה מה זה, איזה אנשים, תראה איזה רוגע. תראה איזה רוגע, אחי, תראה איזה שוב דעת, אנחנו משתגעים כל היום. תראה מה זה, תראה איזה יופי. תראה הם חיים, תראה בגדים של הגמח, 6 שקל חולצה, חליפה, 12.60. תראה איזה יופי, תראה נעליים בירושה. תראה מקבץ של החזון איש מהחתונה, תראה איזה יופי. עולם של תואר! תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם, הם לא עושים מגשרים ולא שלום בית, רואים אותם נרגעים. זה הפשט. זה פשט שני, פשט שלישי. ואני מסיים, סופית. רבי ישי, שמו טוב, איזה יסוד עכשיו אני אומר לכם, זה כל זה רב רצקל אברמסקי, כן? כל זה רב רצקל אברמסקי. עם שיפוצים של רב גלזר קובלסקי. פשט השלישי, רבי ישי, זה מרדיק, אח, מורדיק, זה בנה פסקישקה, משהו. שימו לב טוב טוב רבי ישי, איזה יסוד. כתוב בגמרא במגיע לדף ג' עמוד א', מגיע המלאך ליהושע. אמר לו יהושע, כן, אז הוא שאל אותו יהושע, עלינו אתה או לצרינו? אומרת הגמרא, באו שאל אותו, עלינו אתה או לצרינו? הוא באתי על שתי עבירות. האם לנו, לנו, מה זה לנו אומר התספס? תורה ציווה לנו משה, הגמרא שאומרת, מה זה לנו, לנו זה תורה ציווה לנו משה מורשה לקהילת יעקב, זה לנו. האם באת על ביטול תירא? או לצרינו, מה זה צרינו? הוא אמר לו המלאך, אמש ביטלתם קורבן שבין ארבעים, ועכשיו תורה, לא למדתם תורה. הוא אומר לו, על מה באת? לנו? תורה ציווה לנו משה מורשה, כי ליעקב עד יקרא מורשה אלא מורשה, או לצרינו, הכוונה לקורבנות שביטלנו, כי ברגע שאדם עושה קורבן, אין לו צרות. אמר לו, אתה באתי. מה זה אתה באתי? על דברי תורה שנאמר, ואתה כתבו לכם. ככה מסביר את התוספתא גמרא. עד כאן ברור? עלינו אתה, מה זה לנו? תורה, תורה ציווה לנו משה. או לצרינו, מה זה צרינו? קורבנות. שאם יש קורבנות אין צרות, ואם אין אז יש רחמנו לצלן. מה אמר לו, לא, לא, אני באתי על תרא, אתה באתי, שנאמר, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת. עד כאן טיספס. שאלה גייביץ' של פרונוביץ'. פרונוביץ' רוב. למה הוא צריך להגיד לו, אתה באתי? הרי אמרת, מה זה, הרי מה הוא שאל אותו? באת על תורה או באת על קורבנות? לנו לצרינו, מה צריך להגיד לו? לנו. מה אומר לו אתה באתי? מה אומר לו אתה באתי? שאלה ברורה רבי ישי? שאלה ברורה, נכון? שמעו תירוץ רבי ישי, שזה כל יום כיפר. זה כל החיים שלנו, בני התורה, כל החבר'ה שיושבים פה, כולל הציבור של אנשים, לדעת מה זה הערך של בני תורה, מה זה הערך של בית של תורה, מה זה הערך של לצעוד בדרכי התורה. היי רבי ישי, אני עכשיו הולך להרוויח מיליון דולר. ואני יודע שאני הולך להרוויח. הזמינו אותי להרצאה בשיקגו. אחד אמר לי שבא, תעשה הרצאה, חצי מיליון. ואחרי זה תעשה עוד הרצאה אחת, עוד חצי מיליון, אני חוזר הביתה עם מיליון דולר. אני הולך שם עם קורקינט. מיליון דולר, משה. מה אפשר לעשות מיליון דולר? רצים, רצים. מישהו בדרך דורך לי על הרגל. מפריע לי? דרך על הבוין, אחי. לא היה לך שיעור בדריכה. אין כזית. מה, אתה לא מתעצבן? מה אם מתעצבן? אני בדרך למיליון. בן אדם שיש לו מיליון בכיס, אכפת לו שמישהו גירד לו את הרכב? משמע, בוא למוסך שלי בכפר קאסם. אחי, אני קונה אותך עם כל הערבים של המתנה. מוסך בכפר קאסם. עשיר גדול! לא מזיז לו. אבותיי, עוד פעם אני אתן דוגמה מאומן. הביוב שם צף למעלה. בברזים, מים קרים, חמים, בערבוביה, בלי קשר. אתה עושה חם, יוצא לך קר, עושה קר, יוצא לך חם. אני זוכר שהייתי. האוכל במטבח אשכנזי שאוכל ספרדי, בספרדי שאוכל אשכנזי. כתוב מטבח ברוגע, אתה רואה גפילטה פיש. זה מרוקאי שהתאשפז, עושה כזה דבר אולי.
וראיתם פעם איך תחר, הייתם מי שהיה בראש שנה יודע, איזה שמחה. בחדר אוכל, אתה, היום יש אוכל טוב, הכל, בזמני, מה היה? את הגזר של הקפילטי פי שהם רבים עליו. וגם היו עושים בזה, גם הסימנים, כרגוע גזר דיננו, וגם סעודת יום טוב, וגם סעודת שבת, כמו שאיר את זה למחרת, חתיכה קטנה. ורוקדים, הקדוש ברוך הוא, אנחנו ורב נחמן אוהבים אותך. רוקדים אש. אנחנו אצל הצדיק, אצל הצדיק, אין עצבות, אין עצבות, הכל בסדר אחי. זרום, תאכל, לא תאכל, תישן, לא תישן, תתפלל, לא תתפלל, לא שכיפה, לא, הכל בסדר. זרום, איזה יופי זה, אצל הצדיק, איזה רוגע. רבי ישראל, יהודי שלומד תורה, אנחנו בעידן של הקודש ברוך הוא. תגידי, אתה מאושר שאתה בן תורה? אתה מאושר שאתה בן תורה? אם היה מותר להיות חילוני, עכשיו אתה חילוני. אם היה מותר סמארטפון, אם אתה לוקח סמארטפון? אם היה מותר להסתכל בחוף? היית מסתכל? ועכשיו שאסור להסתכל, איך אתה לא מסתכל? בכיף, אולי בכיף? או שאתה קושניה, יו, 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 יו. קושניה כאילו נפל לך איזה טרקטור. ואם אתה מדורה, פייה, יש! תגיד, מה אני מגרע, מה? מה אכלת? תבדוק את התפריט, להתקלקל, מה זה הפייה, מה? מה אתה מתייחס? היא בהמה, מה אתה מתייחס? דיברנו על זה. רבי ישראל, בחור ישיבה שיש לו שמחה סתירה, טעם בתורה, טעם בלימוד, לא מזיז לו כלום. שואל אותו יהושע את המלאך, עלינו אתה או לצרינו? תורה או קורבנות? הוא אומר לו, לא יהושע, אתה טועה, אני באתי על תורה, אבל לא סתם תורה, על השורש. אתה יודע למה לא למדתם היום? זה זמן מלחמה. למה לא למדתם? כי אתם לוקחים את התורה בתור עול, בתור ציווי. אבל אם אתם תדעו מה שאני אגיד לכם עכשיו, ואתה כתבו לכם את השירה הזאת, שהתורה תהיה בשמחה, שהתורה תהיה בשמחה, הייתם לומדים גם במלחמה. הוא בא להגיד לישוע, שאתה שואל על הביטול תרא או על הקורבנות, אני בא להגיד לך, לא שביטלתם תורה, זה ברור שביטלתם תורה, תלמוד תורה כנגד כולם, אבל אני בא לספר לך למה ביטלתם תורה, כי אתם לוקחים את זה בתור אויל. זה לא אויל, זה נויים. ואתה כתבו לכם את השירה הזאת. רבותיי, תשימו לב טוב. תלמיד חוכם, חוזר מהכולל. אם אתה נהנה מהתרא, תגיד לי, יש לך כוח לריב עם אשתך? אשתי אמרה לי לפני יומיים, אשתי יש לה ג'וקים לאחרונה. מחליפה וילונות, מחליפה זה, מחליפה את המראה הזאת מכאן. אמרתי, אשתי ברוך השם, חיים יפים. היא אומרת לי, בוא נה, איך אתה לא מתאר, לא אכפת לך, אני באמת, כל הריהוט, כל הזה, לא יודע מה קנתה, מה לא קנתה. לא מעניין אותי. יש גברים, אני בא איתך. תגידי לי, מה זה המראה הזאת? שישמע מה יש לראות. הוא לא נכנס במראה, ברוב קוגל. אכפת לו לא שהסבת יהיה כזאת, והקרם של השולחן לא מסתדר עם הקרם של הספרייה. וגם הסט הזה הוא לא חום, זאת אומרת, תוריד את זה למטה, שימי את הסט של הקבלה. אתה לא עובד קבלה, לא משנה בשביל הסט. הוא יריד עם אשתו. אתה חושב שאני צורק, נכון? אני מקבל טלפונים, רבותיי, הכי מצחיקים בעולם. הרב, אשתי קנתה מפה, שבוע שעבר. לא גילתה לי. גיליתי את זה דרך אחותה. אמרתי, מה אתה אומר, יו, איזה איסורים? איזה איסורים, יו. תשמע, אמרתי, תשמע, ראש השונה, תתפלל. תשמע, יתרע את האמת, לא יודע אם יש איזה תקנה. מה, אתה בטוח, היא לא גילתה לך על המפה? יו, יו. שיו, שמע, אתה לא רבלי בטעות, זה אתה רבלי בעל האיסורים? שיו, כאילו, מה, אפילו רבלי, אשתו גילתה לו למפה, אז אתה אפילו יותר מרבלי. יו, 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 יו. אדם שלומד תורה זה מזיז לו, רבי ישראל. זה הפשט, אומר רב חצקי לאברמסקי, אדם שלומד תורה הוא כזה מלא, הוא כל כך מלא, לא מזיז לו. מרבים שלום בעולם, הוא בא הביתה, כן אשתי, קניתי זה, לקחתי לך את הוויזה. מה? הוויזה, הוויזה. מה זה, הכרטיס הזה? כן. מה עושים? כן, הבריאות. מה יש לברה? בסדר, יש שעות. למה? העיקר, סיכמתי היום את קופסא דיק חטא,
העיקר סיכמתי יום שינו את חט, העיקר ברוך שם למדתי יום את הסוגיה טוב, שניים מורסים אני יודע, טוב, אדוקים בשטר, לא אדוקים בשטר, מה ההבדל מארבע? העיקר אני יודע את כל החקירס, אני יודע ששמה וברי, אני יודע את כל החילוקים, דרר דממונה, מחלוקת, אני יודע את זה טוב, אני יודע לסכם את זה כדבאי, תרשי והטס הזה, אני יודע בדיוק את הקשר ביניהם, אני יודע את הקסי שם עשים הדע, אני יודע, העיקר זה רשום לי בכנסר, שהיא תקפוץ לי אביזה גאים הישראל גרביה, שיקפסו ביחד אביזה גאים. אני בתארה, אני שמח בתארה. עתה כתבו לכם את השירה הזאת. אם ניכנס ליום דין, ככה, אנשים יראו אותנו, וואו, תראה, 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 איזה רגוע הוא, תראה איזה שמח הוא, תראה איזה יופי. ואז מה יהיה פה? קידוש השם. קידוש השם אומר רבי נונה, מכפר על מעל חילול השם. חילול השם הרי אין על זה כפרה. רק יום המיטה, אומר רבי נונה, יש! מה קידוש השם? תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. השם, שנזכה לקדש שם שמיים, להתקדש ולהתראה, ללמוד ולמד, גמר חתימה טובה, תודה רבה לכולם, כל הישועות וכל העשרות.